שלום, וברוכים הבאים לבשירות פוד מלכותו, פודקאסט הפרמייליג של ישראל, ושל עוד כמה דברים, הפרמייליג השבוע טיפה בצד, ואנחנו החלטנו לעשות לכם פרק מיוחד שיכין אתכם לקראת היורו, היורו אמנם ביוני, אבל אנחנו חייבים לדעת כבר עכשיו, בחודש נובמבר, מי הולך לזכות, ההימורים מתחילים, ועכשיו, היום, אתם תקבלו תשובה, מי זוכה ביורו. כאן אצלי שרון דוידוביץ', מה העניינים שרון? צהריים טובים, אז אין פרמליג היום? כאילו לא מדברים על פרמליג? אנחנו נדבר כמובן על פרמליג, נכין אותנו למחזור הקרוב, פנטזית, מי מקפלטים? כי יש לי חצי קבוצה מטה בערך, כאילו, באמת. אה, לא מדברים על פרמליג? גם מדברים על פרמליג. אה, מחזור קשה מאוד, וצריך לדבר על זה. אסף, מה העניינים? האם אתה שבע מכל כדורגל הנבחרות שקיבלת לבית? תראה איזה חולצה יש לו, הוא נראה לך ש את החולצת אנגליה ה-90 שלי היום. יכולים, הולכים לדבר הרבה על נבחרות, היה שבוע נבחרות אדיר כל ערב. אני חושב שרק אה, וופא ואני, זה mm האנשים -hmm. היחידים שאוהבים את השבוע הזה, כן. <laughs> כל ערב חגיגת אה, נבחרות. אה, אני באמת חושב שאני בין עשרת האנשים בעולם שראו אחר בכדורגל נבחרות, <laughs> את כל הנבחרות בעצם ש, ששיחקו באירופה. אז קדימה, בוא נדבר על נבחרות. וגם אתה הרבה יותר משכיל עכשיו, כי, למ... כי יש לך את כל החידות משלומי דניאלי. נכון, נכון, לך, נכון. ההידע שלך עלה פלאים. לא, בכלל גם זה נורא יפה ללמוד גיאוגרפיה ודמוגרפיה דרך הנבחרות האלה. נגיד ככה, איך היית יודע, מכיר את הקהילה הפורטוגזית הגדולה מאוד בלוקסמבורג, ועל ההשפעות שלה על הנבחרת? איך היית יודע על הכישלון המקצועי של הנבחרות הסקנדינביות? ואיך היית יודע מה המדינות הסקנדינביות? <laughs> לעומת ההצלח ליורו עם סלובניה, עם קרואטיה, עם סרביה. בקיצור, כדורגל זה דבר נפלא כדי ללמוד ממנו. שאהבתי שכל זה הוא מספר כאילו הוא עשה פה תואר בגיאוגרפיה, שבפועל מה שהוא למד זה שהכינוי של שחקן הלוקסמבורג הזה הוא השוטר, השורק, זה לרוב... נכון, נכון, שלומי דניאלי, בחידות שלו, בחגה, אחת החידות הייתה על הכינוי של פיקאיו תומורי במילאן. והכיוון שלו זה הדוקטור. ואז עלינו על זה שאם הוא היה משחק בנבחרת אלבניה, אז הוא היה בעצם נקרא דוקטור אלבניה. <laughs> אתה חיספסת את זה. לא, <laughs> לא <laughs> שאני, <laughs> האמת <laughs> ששמעתי <laughs> את זה בשידור חי, <laughs> ועשה לי טוב. <laughs> אגב, אפרופו כדורגל נבחרות, <laughs> הייתי רוצה לספר משהו לקהל מאזיננו, זה שמאזין לנו כרגע וגם צופה שם בבית, ממש לפני שנה, היינו האמת את שלושתנו uh, במונדיאל בקטר, uh, עולם אחר זה היה. Uh, היינו, משהו, לא כסוכני מוסד uh, לעסקאות, היינו פשוט uh, חלק מצוות השידור uh, למשחקים. ובדיוק היום לפני שנה גם uh, יצא לי את שידור המונדיאל הראשון, שבמקרה לגמרי, בגלל הגדולה שלו, uh, של המשחק, uh, נכנס למהדורה החדשה. אני שותק כי אני מראה למצלמה. מהדורה חדשה של פלאי מונדיאל. לפני קצת יותר משנה יוצאתי את הספר האחרון שלי שנקרא פלאי מונדיאל על 50 הרגעים הגדולים בתולדות גביע העולם. לאחרונה כמעט עזלו העותקים ואמרתי במקום להדפיס מחדש אז בואו נעדכן את זה כי באמת היה מונדיאל אולי לא הכי איכותי שהיה אבל בטח עם המון המון סיפורים גדולים, טובים, רעים, בכי דמעות. שמחה, מסי כמובן, הגמר, אז מסי נכנס על הכריכה ועוד כמה סיפורים שנכנסו פנימה לתוך החמישים ואפשר לרכוש אותו גם בחנויות וגם אצלי באתר דוידוביץ' טופ 50 או לחפש בגוגל שרון דוידוביץ' וגם במשחק שהיה היום לפני שנה, הרב הסעודית נגד ארגנטינה, גם הוא השתרבב פנימה. אז הקדמת אותי עם הקידום הממומן, תעביר לי את המאה שקלים. לא, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני לא יודע על איזה קידום אתה מדבר. אין שום דבר, אני בדרך כלל מחזיק ספר תוך כדי שאני מדבר פה בפודקאסט. בתוכניות בוקר כזה. אבל זה מחבר אותי למשהו שאנחנו חייבים לדבר עליו לפני שאנחנו מתחילים עם הנבחרות שלך, כי אנחנו הבטחנו לכל המאזינים והעוקבים שלנו בטוויטר, תעקבו אחרינו בשירות פרק מלכותו, אנחנו הבטחנו להם ידיעה שדובר צהל ניסה לצנזר. והידיעה היא כזאתי. ואני מקווה שעכשיו שלא יורידו אותנו, שישמרו מה אותנו, תשמרו אותנו מהאוויר, את זה אסור לספר, אסור לספר באיזה מסעדות אחר כך אנחנו חייבים. באיזה מסעדה. איזה מסעדה. בלו, אה, בלו משהו, בלו... לא, אה, מהטורקית, לא בלדנה. לא, ב... אה, ב... אה, ב... בלדיה, לא... בלד... ב... מ... בלדנה. בלדנה. בלדנה מסעדה בל... טורקית בל... שאחרי ארבע פעמים זהו הכיתי ולאחר לא הייתי שם. אז אנחנו יודעים, שרון, שבחיפושים של החיילים האמיצים שלנו הם מצאו מפות. והם מצאו mm -hmm. ספרי הדרכה. הם עשו הסברים על פלוגות צה"ליות ותדריכים לגבי התגי יחידות. שמענו על בית של חמאסניק שנמצא אצלו עותק של הספר מיינקאמפ בערבית. Mm -hmm. ואחרי תחקיר עמוק ומקיף, חקרנו וגילינו שחלק מהתדריכים המקיפים שהם עברו הם גם עודכנו, אנשי החמאס המנוולים, בדירוג אירועי המונדיאל לאורך השנים, וכולנו תקווה שאם לא יהיה להם, הם לא יזכו לקרוא. את הקרח החדש, את האירועים החדשים הם לא ידעו. מישהו שלח לי שהאח שלו היה בעזה ומצא בבית של ממש, כאילו מוצב של חמאסניק, זאת אומרת ששם גם כלי נשק והכל, את הספר, פלאי מונדיאל. אז אני לא יודע איך זה הגיע לשם, יש הערכה שאולי זה נבזז מיישובי העוטף, חלילה, אבל מה שנקרא, זה הזמן להחזיר את מה ששלנו. זה בעצם סרט המשך לסרט גמר גביע עם אלון אבוטבול. כן, כן, רק פה אין... לא אלון אבוטבול, משה איבגי. למה אמרו לנו בוטבול? אמרו לנו בוטבול זה מסר, שתי אצבעות מצידון, כן. כל המלחמות הוא מתבלבל פה. אני לפחות יכול להגיד, אין לי הרבה דברים טובים להגיד על הצד השני. אין לי דבר. הדבר היחידי שאני יכול להגיד, לזכותם, בכל מיני חייבותי, שלפחות זה לא היה ספר על הכדורסל. אם זה היה ספר על הכדורסל, וואי וואי וואי. דווקא זה היה הרבה יותר משקף את המצב. כן, את הנבלות שלהם. בן מוות. מדבר גרוע אחד, גם מנפחים מספרים, כמו בכדורסל, ככה, זה קובי בריינט כזה. מדבר אחד גרוע אחד לדבר גרוע אחר. בואו נסכם את הקמפיין של נבחרת ישראל. שמסיימת ולא מסיימת, תהיה לה עוד הזדמנות להגיע ליורו בחודש מרץ, ואחר כך אסף <laughs> יספר לנו <laughs> את התפקידים. <laughs> תהיה לה עוד הזדמנות, בוא נתקן אותך, תהיה לה עוד <laughs> הזדמנות לא להגיע ליורו. יאללה, ואנחנו שמר. נעשה זאת גם, אנחנו נקדם את ההגרלה, יום חמישי, שעה אחת, בואו לראות למי ישראל תפסיד בחצי הגמר. אז בואו נדבר על זה שרון, ובואו נגיד שהיה קמפיין, טוב, לא טוב, כמה גרוע, הכי גרוע, מעט גרוע. אני לא בעניין של דירוגים, אבל היה אחד הקמפיינים, היה אחד הקמפיינים הכי גרועים אי פעם. עוד לא עבדה תקוותנו, אומר השיר, ובאופן אישי עבדה תקוותי. זאת אומרת, אני חושב שפעם ראשונה מזה הרבה מאוד זמן אני מיואש מנבחרת הכדורגל שלנו. צריך לשים את הדברים בקונטקסט הנכון. זאת אומרת, אולי הפרזנו. Uh, הרצף של המשחקים הקשה, המצב בארץ שאולי, שבוודאי מקשה על השחקנים. Uh, יש הרבה קונטקסטים שאפשר לשים את המסגרת הזו של מה שהיה פה בשבוע האחרון, ארבעה משחקים, ובכל זאת, ועל אף זאת, ובגלל זאת, האכזבה יותר גדולה. הם, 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 המינימום היה לעשות את המקסימום במצב הזה, את המקסימום שלהם שהם יכולים. Uh, להשתטח על הדשא. להתאבד במובן המטאפורי על כל כדור. לכל האוהדים האלה, הנפלאים מהעוטף שהגיעו להונגריה, לתת יותר. ובסופו של דבר, הם הציגו את אותו משחק כדורגל רע, סתמי, טכניקה אישית, כמו שאנחנו מכירים מהעבר, ותו לא. אי אפשר למכור לחזן, באמת, אני חושב שאנחנו הכרנו אותו גם, הוא באמת בן אדם, אני חושב שהוא באמת בן אדם טוב. הוא לא האמין את הנבחרת טוב בקמפיין האחרון. והתוצאות הן מחפירות. קיבלנו את הבית הכי נוח אי פעם שישראל הייתה יכולה לקבל וקיבלה ובשישה משחקים ישירים מול שלוש היריבות שלך הסגת שלוש נקודות, אפס ניצחונות, ארבעה שערי זכות ופחות מעשר דקות שהובלת. וקוסובו, שהפסדת לה ועשית תיקו בקושי פה בארץ, הפסידה פעמיים לבלרוס ובלרוס סיימה לפניה. בלרוס סיימה לפני קוסובו. ושווייץ, הקבוצה עם המאזן הכי גרוע שעלתה ליורו. והובסת ה 3-0, ועשית אחת-אחת גם כן, השמחה וששון. ורומניה, ביכולת הכי טובה שלה, למה? כי היא הגיעה לבית הכי קל שהיא יכולה. בסופו של דבר, כדי לעלות, אתה צריך להיות טוב מנבחרת אחת. לפחות טוב יותר מנבחרת אחת. ומול היריבות הישירות שלך, היית גרוע מכולן. נכון, יש את ה... המשפט הזה, איך זה עובד? שחקני הפוקר מכירים את זה, שאם אתה יושב בשולחן פוקר ואתה לא יודע מי, ה... מי הזה שעובדים עליו, אז זה כנראה זה אתה, אז זה מה שהייתה נבחרת ישראל פה. כי כל התחושה הייתה, זה הבית הכי קל, עם הנבחרת הכי חלשות, וזה נכון. ואתה היית הכי חלש מכולן, כלומר אתה שמחת שקיבלת לבחורות וקיבלת באמת, קיבלת פה מתנה. כלומר בהגרלה לא ידענו את זה, אבל תוך כדי הבנת ששווייץ זה הדרג אחד. הכי גרוע. הכי גרוע שיש בגלל המצב שלהם כרגע, לא בגלל היסטורית. מפורקים מבפנים, שחקנים שמבקרים אחרי כל משחק את, ה, את המערכים של יקין ואיך שהם משחקים. רומניה, דרג שלוש שהוא נוח, אבל בסוף אתה הייתה הדרג שתיים הכי, הכי נוח ש, שהם יכלו לקבל. זה היה מאוד מאכזב כי... אז הוא, בנבחרת בוגרת, אנחנו יודעים איך זה, בטח בקמפיין יורו, ותיכף נעמוד רגע אולי על, הפ, על ההבדל בין קמפיין מוקדמות יורו למוקדמות מונדיאל. בקמפיין מוקדמות יורו אתה רוצה שהנבחרת... תעלה, תנצח, ואתה פחות מודד אותם על איזה כדורגל הם משחקים. ופה, בכל קמפיין שהיה, עד עכשיו תמיד הייתה איזושהי תמונת ניצחון. היה רגע, היה את הניצחון ההוא, היה פעם על אוסטריה, פעם... כל פעם היה איזה רגע, איזה, איזה משחק גדול, איזה גול גדול, איזה, איזה רגע של התרוממות רוח. פה כלום, כלום, וזה מגיע אחרי קיץ. ולעבור דקה 90. זה מגיע, וזה מגיע אחרי קיץ, שבאמת הייתה התרוממות... רוח אדירה עם הנבחרות הצעירות, זאת אומרת, אוקיי, אפשר פה לשלב שחקנים צעירים ושילבו את חלקם ולפעמים אתה אומר, אוקיי, אתה משלב צעירים בקמפיין כל כך כושל, בנבחרת כל כך כושלת, שאתה מפחד שאתה תאבד אותם ולא לא דווקא תשיג מזה משהו. זה בעיקר, בעיקר היה ניהול גרוע של <coughs> של, של משרד, של נבחרת. אוקיי, זה היה ניהול גרוע, ניהול שמאתחלה, תחת המנהל המקצועי של בניון, התעסק באגו. ובריבים קטנים, ובאיזשהו ניסיון להתוות דרך. קודם כל, אני, אני, אני בדעה שמנהל מקצועי, הם צריכים באמת לעבוד את הדרך. אבל, נבחרת בוגרת, שמתכנסת פעם בכמה חודשים, היא לא דומה לקבוצת נוער שבה המאמן צריך לחנך את השחקנים. צריך פשרות. ולמשל, הסיפור עם שון וייסמן זה הדוגמה הכי טובה. לא. ואגב, וגם, וסליחה, אני מדבר על חזן ועל בניון. השחקנים... אני קודם כל מאשים את השחקנים, את השחקן הכי, החלוץ הכי גדול שלנו אי פעם, עם האגו שלו שעלה למעלה ועלה למטה, ואז בסוף הוא כן התפשר ולא התפשר, זה היה מיותר, היה צריך לרדת מהעץ לפני, ומנור סולומון שאנחנו מאוד אוהבים, אני לא יכול להגיד על יותר מ-20-30 דקות טובות שלו כל הקמפיין, ועוד שחקנים שמשחקים פה ומשחקים שם, ומיגל ויטור שיזרחו אותו, אף אחד לא היה טוב, אף אחד לא היה טוב, חוץ מגלאזר אגב, רוב המשחקים, חוץ ממשחק מאוד מאוד חשוב ברומניה, אבל הוא לא, אבל כולם לא היו טובים. השחקנים, ושאול מי וייסמן, אתה מקצוען, שחקת ליגה ספרדית לשונה, ליגה ספרדית שנייה, מה אתה מקלל אחרי שער שכבשת, ואז יורד ועוד מקלל? זה לא בסדר. אבל יש דרך לנהל דברים. וחלוץ, כשיש לך בעיית התקפה, לפני המשחק הכי חשוב שלך, שיתנצל פומבית ואישית. אפשר להחליק את זה, או לא להחליק את זה, אפשר לנהל את זה אחרת, להעביר את העונש לפעם אחרת. הרי אם, אם היו מעבירים את העונש לפעם אחרת, לא היו ממשיכים להתעסק בזה, לא הייתה אתמול ידיעה בדיוק מה הוא אמר, יהפסים, לא אפסים. זה רק העמיס אה, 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 את, את כל הפארסה שהייתה. היה פה ניהול קלוקל של נבחרת. ואני רוצה, אתה יודע מה? אמרנו את הדברים האלה. אין סיכוי אין סיכוי שלשרון, זה היה תקוותי, אין סיכוי, פעם האמנתי שאפשר, אין סיכוי, נגד איסלנד או אוקראינה, לא יודע, לא חושב שאפשר. נגד בוסניה או סינלנד, לזה אני לא מסכים, אני לא מסכים. אני רוצה רגע לפשר אותו, אז אני רוצה שאני אשאל אותך. אנחנו מסתכלים על הקמפיין של הנבחרת, אנחנו מסתכלים על הנבחרת, כרגע על הנבחרת ישראל, והאם השאלה היא באמת, כי בציפיות, בגדול, וזה, אתה אומר, יכולנו לעשות יותר. אבל האם יכולנו לעשות יותר? כי אני שואל בקמפיין כזה, כשאנחנו מסתכלים על נבח שבכלליות היא לא מהנבחרות הגדולות שהיו לנו. זה, זה לא הנבחרות לא של שלמה שרף, שאפשר להגן על זה בזה שרק הגענו לאירופה, אבל אין לנו את זה שחקנים באותו קליבר. קמפיין ששני שחקני הכנף שלך, מהטובים בנבחרת, שניים מתוך שלושת השחקנים הכי טובים בנבחרת, שזה אליאל עבאדה ומנור סולומון, נעדרו במשך רוב הקמפיין, מנור סולומון היה לו שתי פציעות, גם עבאדה היה פצוע בהתחלה, בסוף, נעדרים גם מרגע היה מאני טיים. השחקן השלישי כמובן היה נהדר בגלל מריבות, ונשים אותו רגע בצד. עם קמפיין שבו הקפטן שלך, אלי דסה, הוא שחקן שאתה באופן כמעט זה, אומר שאין לו מקום כרגע בנבחרת ישראל, מצד שני, אין לו מחליף. הוא היה השחקן הכי חלש בקמפיין. נכון, ומר... אבל אין לו מחליף. כלומר, אין שחקן אחד שאפשר להגיד, הנה, ניסו, שמו שחקני כנף, אה, כמו גבי קניקובסקי, אבישי כהן, שאף אחד לא חושב שהוא שחקן שמתאים להיות מגן ימני בנבחרת ישראל, <אח> אם הגנה... בגלל שתי פציעות בסגל של נבחרת לאומית, שלוש פציעות, אבל גם, זה לא, זה גם אתה אומר, רבו עם ההוא, ורבו עם ההוא, וההוא נענש, ודיא סבא, ודו ודבו, אם אבל בגלל שתי פציעות אתה אומר, טוב, אז אי אפשר. אז, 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 אז חבל בכלל לפתח ציפיות. אנחנו פיתחנו ציפיות כי אנחנו, מכירים, כי אנחנו, אגב, פה בחגיגות האירופית, מכירים את רומניה. ואנחנו יודעים שהיא הייתה נבחרת חלשה בשנים האחרונות. באמת נבחרת חלשה. ואנחנו יודעים מי זו שווייץ, ואנחנו יודעים מי זו... אז אמרנו שיש סיכוי. אז, אז בסדר, ברור שיש פציעות, גם לאחרות היו פציעות. שווייץ הגיע למשחק נגד זה, בחברה בש... סגל די חסר. קוסובו, סגל חסר מאוד, שהפסדנו להם אחת אפס. יש איזה ביקורת כזאת על התקשורת, שאומרים תמיד, תמיד מרימים, ואז הם מתאכזבים. העניין הוא שבאמת, כשאתה מקבל בית עם ספרד ואיטליה, אז כל הלהרים הוא באמת, אין, אין לו משמעות אלא להרים ולנזון להגיד, אבל אפשר להפתיע, כי יש הפתעות בכדורגל. פה... גם עם פציעות כאלה ואחרות של סולומון של, של עבדה, אתה משחק נגד, נגד נבחרות שהן ברמה שלך. אז אני לא אומר, זה לא שתמיד אתה תנצח את מי שברמה שלך, זה בסדר גם כדי אם... כדי לעלות אלצים. אתה צריך לנצח. בדיוק, אם אתה רוצה לעלות. ויותר מזה, לא ניצחת אפילו פעם אחת. כלומר, באמת זה היה כושל. לא הובלת לא חוץ מתשע דקות. לא יש אכזבה ויש כישלון. אכזבה, זה אם אתה אומר, אוקיי, ניצחתי פעם אחת את אוסטריה, אבל לצערי הפסדתי במשחק ההוא... קיבלתי גול אה, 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 בין אה, הרגליים אה, של אה, ניבני אה, בחומה, דקה תשעים. ואז אתה אומר, אוקיי, זה, זה קורה, זה אכזבה. הקמפיין הזה הוא כישלון. האם לדעתך, אסף, העובדה שיש לנו, שהיה לנו את הכרטיס, העובדה שהנבחרת בעצם הצליחה? הרי רגע, ההצלחה שלה עוד לפני שהקמפיין התחיל, והיה ליגת האומות, ההתחלה שלנו, חזן, שגרמה להאמין אולי יותר ממה שצריך. המלחמה ברוסיה. מה? בזכות רוסיה כמובן. גם. אבל היה לנו קמפיין אומות טוב גם אם שמים את רוסיה בצד, כי הצלחת לעבור שם את אלבניה, שכבר עלתה ליורו. ועצם העובדה שכל הזמן היה את ה... אבל יש עוד סיכוי, יש עוד הזדמנות, יש עוד רגע אחד שאנחנו נוכל לעשות את זה, האם זה... זה, זה תמיד טוב, שיש לך עוד הזדמנות, אבל זה גם בטיפה בעוכריך. כי אתה כל הזמן אומר לעצמך, אבל, אבל יש לי עוד סיכוי. אף רגע הוא לא רגע אמת אמיתי, כן. שזה להיות או לחדול, כי תמיד לא, יש את uh, לא האומות... לא, ש... אני ש... לא חושב שהשחקנים לקחו את זה, את המחשבה הזו במשחק נגד רומניה, של יש לי סיכוי ל, לתקן את זה אחר כך. זו הייתה ההזדמנות הבאמת גדולה, הבית הזה. אני חושב שהפלייאוף הזה עם השני משחקים הוא יותר קשה. כי זה גם הזדמנות אחרונה לנבחרות שמולך, שברובן הן יותר מנוסות, בוודאי היו בטורנירים כבר היו במקום הזה, חלקן גם איכותיות יותר ממך, בוודאי אוקראינה, אז, אז אני לא חושב שזה משהו שפגע. אני כן חושב... שזה סיכוי אמיתי, כלומר זה לא איזה משהו שכזה על הדרך ואני אני, אני לא עם שרון בתחושה הזאת של אבדה התקווה ואין שום סיכוי שם, קודם כל כי זה כדורגל וזה עוד ארבעה חודשים ודברים משתנים עוד ארבעה חודשים ומנור סולומון אמור להיות כשיר שהוא באמת משמעותי מאוד בנבחרת הזו, לא רק כשחקן הכי טוב אלא כמישהו ללכת אליו, ראינו שאוסקר גלוך עם כל הכישרון שלו הוא עוד לא שם. הוא לא השחקן שהנפחדת יכולה ללכת אליו. הוא כן שחקן שיכול אולי ליד אה, סולומון לתת לך ערך מוסף של שחקן ש... שיותר טוב מהשחקנים האחרים, אבל הוא לא המנהיג של הנפחדת הזו. סולומון כן, אולי יש בו את, ה... את הדבר הזה. אה, ובסוף אתה מגיע לשני משחקים שאתה תארח את הראשון, אנחנו לא יודעים איפה. ותכף אולי גם נרחיב ביום חמישי איך נדע... ביום חמישי נדע מול מי... בואו בוא, בוא, בוא נרחיב את זה כן. עכשיו. אנחנו כבר יודעים שישראל תפגוש או את איסלנד או את אוקראינה. יום חמישי, הגרלה. שלוש נבחרות, אחת מהן הולכת לדרג A, איסלנד, פינלנד. עדיף מול איסלנד, כי האיסלנדים לא יוכלו פה בקור במרץ. לא יוכלו להתמודד עם זה. אבל יכול להיות שאנחנו נערכת במקום אחר. איסלנד. אז רק נסיים, איסלנד, פינלנד, אוקראינה. ואיסלנד, ג'מאייקה, נכון? איסלנד, פינלנד ואוקראינה, אחת מהן הולכת לדרג A. אם איסלנד הולכת, אז אוקראינה. אם אוקראינה הולכת, אז איסלנד. ואם פינלנד הולכת, אז... איסלנד. אז okay. רוב הסיכויים שזה יהיה איסלנד. 66 אחוז איסלנד, 33 אחוז אוקראינה. <laughs> <laughs> אנחנו ביורו. לא, ראיתי היום לא. <laughs> דיווח שבישראל מעדיפים שזאת תהיה אוקראינה. מדוע? אני לא יודע, אני שואל אותך. מי זה האנשים האלה? אני לא יודע, אנשים מתוך הצוות המקצועי, זה מאוד מוזר לי, אולי זה מסביר אולי למה נכשלנו. אולי, אולי יש להם <laughs> חתונה ביום שלישי של הגמר, והם לא רוצים לפצבץ. אוקראינה נבחרת מעולה. אוקראינה הייתה פסע גול מלעבור את איטליה ולשלוח אותה לפלייאופ. כיף פסע. בניגוד לאיס שהיא נבחרת מאוד מתחדשת, עם דור חדש, שני הבנים של היידור גודיונסן. יש שם עוד את פין בוגסון מהדור ההוא, את הקשר האחורי. מה אמרת, באיסלנד הרבה שחקנים צעירים? כן, בחדר, כן, זה בעיה. בגיל 50 שחזר. בניגוד אליהם, אוקראינה מורכבת משחקנים, שחקני פרמייר ליג, שחקנים משחקים בליגה ספרדית, בליגה גרמנית. אוקראינה... בכמה רמות יותר טובה. לא יודע, אוקראינה באים עם ז'לינסקי, עם טנק וזה, אנחנו יודעים מה אוקראינה מסוגלים לעשות. אז ההגרלה של נבחרת ישראל תהיה ביום חמישי, שגם יוגרל מי תארח את הגמר. ובוא רגע, אתה יודע מה, כשנסיים, נסגור את הפרק הזה של נבחרת ישראל, אמרנו, השחקנים כשלו, אבל כאילו אפשר להחליף רק חלק מהם, חלק יישארו. חסן כשל, בניון כשל, יש מרץ, יש חצי גמר, ואתה עדיין, שרון, אני מניח, אני לא שאלתי אותך לפני זה, אנחנו לא התכוננו, הכל מאולתר. אתה עדיין אומר שחזן צריך להישאר, או שצריך למנות מאמן חדש למשחק הזה? תראה, ברמה המקצועית אני חושב שצריך להחליף. ברמה הערכית, בכל זאת, הוא השיג את הכרטיס לשם, לפלייאוף. אז הדבר הנכון זה לתת לו להשלים את העבודה, לטוב או לרע. גם זה משחק אחד, עד אז כאילו כמעט אי אפשר יהיה להיפגש עם השחקנים, זאת אומרת... החלפת מאמן תהיה לא ממש טבעית. כשאתה יכול לדבר על להחליף מאמן, מה האופציות? כלומר, אם אתה אומר לי עכשיו, אוקיי, אני נחליף את חזן, אבל ברק בכר חופשי לתפקיד, לא, לא גם, ברק אז אוקיי, אנחנו מדברים על משחק אחד, שמעון הדרי, דברים כאלה, דברים יותר מכירים. שיהיה. אתה יודע, משחק אחד, מלחמה. אחלה חזן שהוא יקבל את הנבחרת והוא ייקח אותנו לשם. אבל בוא נסתכל קדימה, ואנחנו לא יודעים, נעלה, לא נעלה. יש איזה משהו בסיסי בראייה של, אני לא יודע אם זה ההתאחדות או מי שמנהלים את מקצועית לאורך השנים את הנבחרת, את הראייה המקצועית, עכשיו יש מנהל מקצועי. בישראל תמיד עושים את הטעות הזו ולא מפרידים בין קמפיין מונדיאל לקמפיין של יורו. למונדיאל, הסיכוי שלנו לעלות לא קיים באמת, אנחנו לא יכולים לעלות למונדיאל. אפילו ב-48 נבחרות. בדיוק, צריך להבין את זה, אירופה תשלח 16-17 נבחרות לאירופה, אנחנו לא שם. 24 נבחרות ביורו, שם אנחנו בדיוק, זה המיקום של ישראל, 23, 24, 25 באירופה, שם אתה אמור לעלות. עכשיו, זה תמיד בעצם אמור להיות מחזור של ארבע שנים. של ארבע שנים שאתה אמור למנות מאמן לנבחרת לפני קמפיין המונדיאל. ואז אתה נותן לו את השנתיים הראשונות שבהן הוא בונה נבחרת, מעלה את השחקנים הצילים יותר שהוא רוצה, נותן להם לרוץ, בונה איזשהו מערך, איזושהי שיטת משחק, שהשיא שלה מגיע בקמפיין של היורו. עכשיו, מה, מה קורה פה למשל? התחלת עם חזן לפני יורו. ההחלטה צריכה לבוא עכשיו בעצם, ואני שם רגע בצד האם הוא יצליח או לא יצליח, האם הוא כשל או לא כשל. לאן אתה הולך מכאן? אתה צריך עכשיו להחליט האם אתה מביא מאמן חדש ואתה נותן לו ארבע שנים, או שאתה משיב חזן וגם נותן לו ארבע שנים. המחזוריות שלך חייבת להיות ארבע שנים כשהמח... כשהקמפיין הראשון הוא מונדיאל. כשאתה לא מטיל עליו משימה, אתה חייב לעלות למונדיאל, ואז, אה, לא עלינו, נכשלנו. מראש המטרה שלך צריכה להיות ארבע שנים קדימה ליורו הבא. הכל נכון, אני רק אסייג ספציפית למוקדמות מונדיאל הנוכחים. אנחנו בליגת האומות בדרג A, אנחנו הולכים לקבל מפלות שם מהנבחרות הגדולות, אבל זה די מבטיח את זה שאתה תהיה דרג שתיים במוקדמות המונדיאל הנוכחי. ו... עכשיו גם עם ההגדלה, זה זה גם די מבטיח לך שאתה תהיה, לא ברור עדיין בדיוק מה יהיה... עוד פעם אתה זורקול בעיני הציבור? לא, לא זה גם די מבטיח לך פלייאוף כלשהו, אתה לא תעלה למונדיאל דרך המוקדמות, אתה תגיע אולי לאיזשהו פלייאוף דרך ליגת האומות, שהוא הרבה יותר מצומצם במונדיאל, אבל אני... מה שבן בעצם מנסה, מנסה להגיד, עדיף להיות נדורג כמה שיותר גבוה מאשר כמה שיותר נמוך. ראיתי כבר אנשים שאומרים, אז עדיף להיות בעצם בדרג השלישי, ואז נגיע יותר בקלות לפלייאוף. הנה, גם מהדרג השני הגענו לפלייאוף. וגם, אני, אני, כבר, אני כבר מתלבט אם אני רוצה ארצות הברית, או, או מקסיקו קנדה או קנדה. מקסיקו או קנדה, אני אני לא יודע, כאילו, אני חושב שקנדה, לא הייתי בקנדה, אני חושב שאנחנו ניסע ב-2026 לקנדה. בסדר, אז זה לנבחרת ישראל, בואו נתנחם רגע, לפני שאנחנו מגיעים לדיר נבחרות שנשארו בחוץ, mm. שזה קצת מודד אותנו, כולם עכשיו מתנחמים. טוב, אנחנו לא שם, אבל גם ארלינג אולנד ומרטין אודגור לא שם, אז צרת רבים חצי נחמה. זה ממש באסה. נכון, ממש זה ממש באסה. בגלל שחלק מהעניין של... השנים עם ווילס וריין גיגס וכאלה. מה שלהגד... חלק מהעניין שגדילו את היורו ל-24 נבחרות, זה בדיוק כדי למנוע משחקנים כאלה להיעדר. שנבחרות כמו נורבגיה, שבשמונה, בשש עשרה, הסיכויות האלה הוא קלוש, אז ב-24, אתה אומר... שחקן הולנד יכול לקחת לבד את הנבחרת שלו, בטח שיש לו גם את אודגור, את סורלוט, והנה, גם הם לא הצליחו. כן, באמת נורבגיה זה באמת משהו עמוק, נבחרת שלו הגיעה לטורניר גדול מאז שנת 2000, ואתה אומר, זה לא רק ואודגור, יש להם שחקנים, סביליה, מיינד, דורטמונד וזה, נשארו בחוץ. סביליה משחק שם? מי סביליה? ניר סביליה, שם משחק, יחד עם רונן חרזי, וגם שוודיה, זה יורו ראשון שמפספסת מאז 1996, וזה אחרי שהיא פספסה גם את המונ אפשר טיפה להתנחם בזה שאתה מסתכל קצת על שוודיה ואתה רואה שהחלוץ המוביל שלה הוא בן 24, והקשרים החדשים הטובים בני 21-23 וגם ללינדלוף יש עוד זמן, כלומר זה לא נבחרת שאתה אומר, הלך עליה, היא איבדה את זה, אבל אסף, אתה עשית לנו ניתוח גיאוגרפי מעמיק, מה קרה לסקנדינביות? מה הבעיה? <אז, אז, אז פה זה באמת עניין של, של כמה שנים של, אני חושב שהפרישה של זלאטן ספציפית אצל, אצל שוודיה, היה ניתוח אחד שטען, שתא... בסדר, עכשיו זה ייתן לב, בטח למדינה כזו שרגילה לתרבות כזאת של, של ביחד ושל לא להאדיר את האינדיבידואל, אז ייתן לשחקנים אחרים את האפשרות לבלוט. כנראה שקצת זלזלו בזלאטן וביכולות שלו, שהוא בעצמו כן לקח את הנבחרת לכמה טורנירים. נורבגיה, גם, יש, לה, יש להם חלוצים נהדרים, בהגנה הם עדיין חסרים, אין להם שוער ברמה הזו, ולפעמים אתה מבין שבנבחרת אתה צריך הרבה יותר מרק עוד, עוד שחקן אחד גדול. אז נורבגיה ושוודיה בחוץ, אם אנחנו מסתכלים על הפלייאופים שהגיעו בחודש מרץ, אז בדרג אחד, מה גלשתי ביום חמישי, פולין, ווילס, אסטוניה, ונבחרת טוגרל בין אוקראינה, איסלנד ופינלנד במידה ותהיה שם אוקראינה, היא עדיין פייבוריטית ביחס לפולין, ווילס, אסטוניה? אני לא חושב שהיא פייבוריטית, כי פולין מקבלת את אסטוניה, אז פולין היא ב-95% בגמר, אז זה כבר יש לה יתרון על הנבחרות האחרות. וגם יש לה את הניסיון בשנים האחרונות של הופעה בטורנירים, ויש לה שחקן אחד שהוא יותר טוב מכל שחקן אחר בפלייאוף הזה. ובדרג 2 כבר דיברנו מה, מה, מה תמונת המצב שם. דרג 3. בעצם יש לנו כבר הגרלה, גיאורגיה פוגשת לוקסמבורג, יוונת קזחטן, וסוף הבנתי שיש סיפור מעניין במפגש של גיאורגיה, שמגיעה לחצי הגמר בלי השחקן הכי טוב שלנו. נכון לפעמים קורים דברים כאלה בישראל, שאתה אומר, אין, רק בישראל זה יכול לקרות? אז בואו נספר לכם משהו שרק בגיאורגיה יכול בגיאורגיה לקרות. הייתי בגיאורגיה ואני יכול להבין שזה גם בגיאורגיה, <laughs> רק בגיאורגיה <laughs> יכול לקרות, דרך אגב. גיאורגיה ידעה במחזור האחרון, שהיא כבר ידעה כבר. כמה זמן, שהיא, לא, שהיא לא עולה Eh, כי מהבית שלה ספרד וסקוטלנד הבטיחו את ההעפלה. והיה להם משחק אחרון נגד ספרד, eh, שכבר לא קובע כלום. במשחק הזה הם עלו בהרכב חזק, עם כבר אצחליה. משחק הכנה, אני מניח, כן, לקראת כן. הפייאוף. כן. לא, גם זה היה בבית ונגד ספרד, אז הם, כל הקהל הגיע... אה, לא, סליחה, זה היה בחוץ. זה היה נגד דורבגיה. כן, כן, לא, נגד דורבגיה היה בבית, עם, עם מלא קהל. ו, ואז הם, הם, הם שיחקו עם הרכב החזק. כבר אצחליה גם כבש, הפסידו לספרד, קיבל צהוב. ואז הסתבר שזה צהוב שלישי. צהוב שלישי אומר השעיה מהמשחק הבא, ועכשיו מסתבר שכבר אצחיליה מורחק. כבר הוא שיחק במשחק אימון לא חשוב, משחק הכנה לא חשוב, בשביל להיות מורחק במשחק הכי חשוב של גאורגיה, ב... חצי כבר הפלייאוף. זה לי. לא, זה, זה באמת, זה, זה חבורה של מטומטמים. אז בעצם... מה קרה לך ביז'ו? אתה לא לוקח אותו, <laughs> אתה רואה צהוב שלישי. <laughs> אז... שורון אתה תגיד לנו, אתה מומחה דרגים נמוכים, נכון? זה כשאתה עושה את החגיגה, זה לא מעניין אותך למחאות הגדולות, אתה רק מסתכל על המחאות הקטנות, גיאורגיה, לוקסמבורג, יוון וקזחסטן. מי מהן? אחת מהן תהיה ביורו. יוון במגמת שיפור ממש ממש מרשימה, אתמול גם אתמול, מול הרכב די חזק אגב של הצרפתים, לא שיכול להיות להם הרכב חדש דרך אגב, אה, עושה מהפך, מסיימת בסוף ב-2-2, בכלל אחרי המון המון שנים של שפל אפילו עבור יוון, אה, אתה רואה נגד ולאחרודימוס ליג, צימיקס כמובן, אני חושב שזו היא, מי אני רוצה, מי כאילו זה ייתן איזושהי משמעות ערך, אז כמובן לוקסמבורג. אה, זה בדיוק התשובה לכל נושא הגיברלטה, רנדונה. לוקסמבורג זה הערך, קזחסטן. זה מגניב, וזה, זה כאילו גם, כאילו, האסייתית בתוך אירופה. שאדיר אתה ממשחק של קזחסטן עם שמות של קזחים. לא, לוקסמבורג זה נבחרת שהיא הייתה הדרג הנמוך. פעם, כאילו, אתה יודע, היית מקבל אותה, היית אומר, וואו, הנה זו, זה כאילו ברמה של אנדורה, ותראה, ויכולים, א', יכולים להיות ביורו. נסיכות של 600 אלף איש, אם אני לא טועה. מגמת שיפור, מתאזרחים וזה, אבל, אבל, אבל זה, זה יכול להיות סיפור לא נורמלי אם לוקסמבורג עולה. לוקסמבורג זה מדינה שאיפית פניית דרך לא נכונה בין אונד לוק, לבלגיה. תקשיב להתבלבל ובתעות. אם את... לוקסמבורג עולה, הכתבה עליה, רק, רק שירי אירוויזיון שזכו. לוקסמבורג הייתה עד לא מזמן, הייתה חמש היית שכיות, לא? היית, הייתה yeah. היית, היית תקופה שהיא הייתה מקום ראשון. לוקסמבורג, הקטנה, מקום ראשון בכמות שכיות באירוויזיון. כולל על מרין דוד, שייצגה את... איך קוראים לו? הוא ג'וני, מה? ג'וני לוגן? אנחנו כבר לא אוהבים יותר את ג'וני לוגן. אה, כן, גם הוא נגדנו? כי הוא אירי, לא, אבל הוא אירי. אה, הוא אירי. אוקיי, בסדר. אז אני מזכיר, בגלגול קודם, פודקאסט יורו, בשילוב אירוויזיון, בשילוב כולנו נמות מהקורונה, כולם ביחד התאחדו לשני פרקים ושעתיים וחצי של עונג טהור. אז אתם מוזמנים לקפוץ אחורה בפיד הקודם שלנו. שירות עוד מלכותה לשעבר ז"ל, ול, ולהאזין. אבל עכשיו הגענו לרגע האמת של הפרק הזה. 21 נבחרות הגיעו ליורו, שלוש נבחרות שביניהן לא ישראל יגיעו בחודש מרץ. ואנחנו ביקשנו ממך, אסף, בתור האיש שצפה בכל הנבחרות, אולי היה היחיד, כן. היחיד, אפילו נגיד ספרין, הנשיא וופא, לא, הוא, הוא לא טרח, הוא הלך להסתייניון בסלובניה כדי לראות שסלובניה עולה ליורו. נדרג לנו, אם אנחנו חייבים להסתכלים בחודש נובמבר, אנחנו מסתכלים על חודש יוני, אנחנו רוצים להבין, אנחנו רוצים כבר להתחיל להרגיש את השטח, אז כביכול, ויפה עשו מולך תחרות, עשו דירוג מקביל, כי בעצם הדירוגים של היורו הם מבוססים על ההישגים של הנבחרות במוקדמות, מלבד גרמניה שהיא המערכת, אז זה אמור להראות איזה תמונת מצב של מה הסיטואציה כרגע של כל הנבחרות ומה הדירוגים שלהם, אבל אנחנו לא מאמינים לוופא, הם שקרנים, מנוולים ולא עושים דקודומיה. לא, גם הדרגים שעשו הפוכים לגמרי. אז בוא נראה אם הם הפוכים לגמרי, בוא נראה אחר כך את הדירוגים שלהם לעומת הדירוגים של הסף. אנחנו נלך מהסוף להתחלה, ונבין מה תמונת המצב לקראת היורו, אז הסף, הנבחרת החלשה ביותר שהעפילה ליורו, מקום 21, היא... שווייץ. אתה תרצה את התופים. שווייץ. שווייץ. אבל לא, אני רק אוסיף ואומר, לא הלכתי על פי הדירוג של ופא, וגם לא הלכתי לפי סוכניות ההימורים, שגם נותנות יחסים קצת אחרים, ששם זה גם תלוי כמובן בהיסטוריה. הלכת על פי איזושהי אשכרה ראית. בדיוק, פשוט ראיתי את כל המשחקים. אז נבחרת שווייץ, אפשר להגיד עליה, שהיא נבחרת שעוד מישהו הולך לראות את היורו בבית חוץ מאיתנו. קודם כל בוא נראה אם מורת יקין יגיע ליורו כמיימן. למורת רוחו. כן, בדיוק, אולי אח שלו האקן יחליף אותו. האקן יקין? זה, זה ביקורות מבפנים על איך שהם משחקים, הם גם תוצאות נוראיות, הם ניצחו מעט מאוד משחקים. הם ידעו לא להפסיד את המשחקים הנכונים, שזה בסוף מה שעשה את ההבדל, אבל כדורגל נורא, והוא בא עם נבחרת שיש לה כישרון, כלומר זה לא ש... כרגע אני מדרג אותה האחרונה מבין הנבחרות, אבל שינוי מאמין, שינוי, שינוי אווירה, יכול, יכול להקפיץ אותם. יש, יש שם שחקנים טובים, ראינו אותם, אוקאפור, ורגס, בוודאי גם אה, ג'קה בעונה גדולה בלוורקוזן. אז יאן זומר זה אחד השורים היותר טובים. אקנג'י, אלוודי, יש לה בכל חוליה, יש לה שחקנים מספיק טובים, אבל כנבחרת הם נראים, גם זה מרגיש, אתה רואה את המשחקים שלהם שהם משחקים, זה נראה כמו נבחרת מפורקת שלא מצ... לא יכולה לנצח משחק. תגיד אפילו נגד ישראל, היא לא יכולה לנצח משחק. ראינו את זה בעצם בפועל, שהיא ממש כמו ישראל, היא הצליחה לעשות תיקואים מול, מול בלעות, מול כולם, חוץ מי זה היה אנדורה. מול ישראל. אפילו, אפילו, אפילו מול, מול לא, ישראל. לא, אבל היא עשתה 3-0, אוקיי. בסדר, אבל מאז, עכשיו איזה חמישה משחקים, שישה משחקים רצוף, יהיה ללא ניצחון מלבד אנדורה. נבחרת שהייתה אמורה להיות בבית מאוד מאוד קל, ובסוף מצאת מה בדרג ארבע ביורו, הנבחרת החלשה ביותר שעלתה, אז היא במקום ה-21. שדווקא זה עוזר לה, כי הדרג הזה מבחינת וופא הוא עמוס בכל מיני מדינות גדולות, איטליה, סרביה. סרביה, כן. דרג ארבע הוא כאילו יותר איכותי מדרג שתיים, לפי החלוקה של וופא, כן. אני... מקום עשרים. מק שעלתה מבית צמוד לא התבלבלת בין קוף לנון? חכה, תשמע מה נבחרת הבאה. אולי באמת. סלובקיה, מה שיפה צאב זה שהמשיק הוא מנהל הקבוצה, מנהל הנבחרת. כלומר, זה הקטע היפה. יש שם, כן, בדיוק. יש שם שחקנים כמו קוצ'קה ודודה ושקריניאר ולובוטקה. כן, זה נבחרת מנוסה וותיקה. אבל בבית, זה היה צמוד עם לוקסמבורג ובוסניה, כלומר, לא בית מאוד איכותי, הם לא, הם, הם לא הרשימו במיוחד, הם, הם נורא שמחו, והחריגות העלייה היו, היו מאוד מרשימות, גם אין שם איזה מאמן בעל שיעור קומה, כלומר, מאמן שבעצם בתפקיד ראשון שלו כמאמן ראשון, עם שם אדיר פרנצ'סקו קלצונה. קלצונה. הוא היה שנים העוזר של מאוריץ יוסרי, התפקיד הראשון שלו זה מאמן סלובקיה, אני לא רואה שם איזה משהו מיוחד, מעבר להרבה לב ונשמה ו... ו, ו ניסיון זה היה לייצג את הנבחרת בכבוד ואת המדינה. שאולי מישהו סוגי תספורות. שאני מדמיין עליהם שהם לעולם לא יהיו מנהלים בשום קטגוריה ł... שהיא. הוא נשאר וה... עם הספורט אבל לא, לא, <nolliyal> הוא הסתפר, לא, הוא הסתפר, מה הוא עושה עכשיו? להגיד לגמרי. להגיד לגמרי. עכשיו... כאחד האדם. איפה זה? נראה כמו עמית בסוף צריך לשים לנו עכשיו תמונה קטנה של המשיק, כדי שהצופים יוכלו ליהנות מזה. אז זה המקום ה-20 שלנו, היה לנו שווייץ, היה לנו סלובקיה. יש לי הרגשה שאנחנו כבר יודעים את מקום 19. סלובניה תהיה שם. גם עוד נבחרת שלא הייתה כבר כמה זמן ביורו. נכון, נכון. מאוד היו נחמדים ביורו 2000, שגם היה להם את הייצוג עם סימרוטיץ' ועם אוסטרץ, שזה היה ייצוג שלנו, זכוביץ', הם אוהדים אדירים. העניין הוא שאז הם לבשו ירוק, והם כולם לבשו ירוק. עכשיו הם החליפו לכחול פתאום, הם כחולים עכשיו, שזה באמת פחות. יש להם שני כוכבי על, ששקו בהתקפה ואובלק בשער. מה המספר שלו? Ee, של ששקו? 17? <laughs> <laughs> אין כמו ששקו. אני רק רציתי להשתתף כשהייתי קטן בשש כוס. כדורגל כדורגל מאוד פשוט של 4-4-2, זה באמת נבחרות שאני לא צריך להרחיב עליהן יותר מדי. אוקיי, אז מקום 19 שלנו זה סלובניה. אבל כשיבוא היורו ויהיו אולפן, אה, אלה, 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 צריך למכור. אני צריך לעשות כתבה. אתה תנסה להבדיל לנו בין סלובניה לסלובניה לסלובקיה, כי אנחנו לא נצליח. זה כתבה משותפת. חבל לבזבז שתיים וחצי דקות על אחת מהם בוא נאחד אותם ביחד. שירי שחקן, של סימרוטי, של אוסטר, זה דווקא יכול מקום שמונה עשר. רומניה. ראינו כולנו, ראינו בעיניים. תנו לי סיבה למה הנבחרת הזאת יותר טוב, חוץ מזה שהיא ניצחה את ישראל. <חוץ> לא, אני, אני אגיד לגבי רומניה שנקודת המפנה שלה, בטח בקמפיין הזה, זה החזרה מפיגור 0-2 מול שווייץ ל-2-2 עם גול בדקה ה-89 וגול בתוספת הזמן. זאת אומרת, זה באמת שינה את, ה, את התנודה שלהם. זה, ק, זה נבחרת עם קהל מאוד מאוד ביתי, איצטדיון נפלא שם בבוקרשת. אתה יודע, יש להם, יש להם פושקה, שיש להם חאג'י, יש להם הרבה פיקנטריה, אבל זו, זו לא נבחרת טובה. זאת אומרת, yeah. היא, לא, היא לא נבחרת טובה, אפילו פחות טובה מזו שהגיעה ליורו ב-2016, אני חושב. חמש נבחרות שיימו את קמפיין המוקדמות הזה עם אפס הפסדים. כולן נבחרות יותר טובות מהדרג מה הכי גבוה, ועוד אחת שאני מאמין שנגיע אליה בהמשך. אתה אומר שזה כאילו ההצלחה שלה, ושוב... תמונת מצב של הבית ושל שווייצג. זו שהעלתה היא הנבחרת הכי גרועה כן. שהוא דירק, כן. מה, מה כל השאר. כן, השער. לא, לא, זה היה הבית הכי חלש, היה פה גם, קוספו, לא צריך להיות, לראות את כל המשחקים, ראינו את המשחקים של הבית הזה, כולם ראו. בלרוס רואו... השיגה בבית הזה כן. 12 כן. נקודות. כן. זה, זה, זה היה הבית הכל. הכל. הכי חלש, אחד מהבתים החלשים בכלל במוקדמות שהיו, שהנבחרת. בלרוס סופר. בשלושה קמפיינים האחרונים לדעתי לא השיגה 12 נקודות. אני מאמין שיש לפחות מנהל מקצועי ומאמן נבחרת אחד שלא מקווים לפחות שהדירוג ביוני, ביורו גם, ויראו שהם יותר טובים מרומניה ושווייץ, מה קרה? טוב, אנחנו בענייני חלומות פה, קדימה. צ'כיה. אני עובר לצ'כיה. זאת המחירת הכי אפורה. אפורה מאוד. סוצ'ק זה הכוכב שלה. יש שם גם קצת בלאגן עכשיו. יש שם בלאגן. אחרי המשחק הלפני האחרון, שלושה שחקנים יצאו בלילה, בילו, המאמן זרק אותם מהנבחרת, לא שיחקו במשחקים, שלושה שחקנים הרכב, צופל, ברבץ וקוכטה, לבריאות. ויום אחרי ההפלה של צ'כיה, המאמן שילבי התפטר. מהתפקיד שלו. זה שפתח חנות לבגדי תינוקות וכל מיני פצצויים כאלה. אבל שלו. שלא, כן, שלא, לא של מישהו אחר, שלאווי. ועכשיו הם מחפשים מאמן חדש, אז שם גם יהיו הרבה שינויים. אז זה לא ששמעון הדר יש תחרות, וכדאי למהר לקחת את זה. זה מדהים, הוא את בנבחרת, הוא כבר עשה את זה, זה ממש משה רבנו. מה, זה כמו יקין, גם הוא גם עליית נבחרת וכנראה... אבל יקין לא רוצים אותו, הוא לא רוצה להישאר. הוא לא מתפטר, שילבי יתפטר מעצמו. אבל צ'כי מאוד מאוד בעדנו, עכשיו בעולם, צריך להעלות אותם איזה שני מקומות דירוג, אבל בכל זאת נבחרת שהשחקן שאמור לתת לה את הגול זה קשר אחורי, זה בעיה. שגם נותן את הגולים. כן, כן. אז בוא נתקדם הלאה, איזה מקום אנחנו? הלכתי לאיבוד. אנחנו עכשיו במקום ה-16. במקום ה-16. שם דירגתי את אלבניה. שהיא... שהיא... היא ניסדה לישראל לפני שנה וחצי. כן, בדיוק. אבל שהיא מה ראש בית בבית לא קל. נכון, עם צ'כיה ופולין. עם סילביניו על הקווים, אבל שם אצלה, וזה מאוד מאוד משמעותי, הבית הוא ממש משנה הכל. זאת נבחרת שניצחה את כל משחקי הבית שלה, חוץ מתיקו בסוף עם איי פארו, כשכבר הבטיחו את העלייה ושיחקו עם הרכב משני, וזה מה שעשה את ההבדל, היא ניצחה בבית את פולין, ניצחה בבית את צ'כיה, ו... בגרמניה אתה לא משחק בבית, מבחינת אלבניה, זה, זה דבר אחד. הם נתנו כמה גולים אדירים, הם יעשו טופ 10 של כל הגולים בקמפיין הזה, לדעתי שני גולים של אלבניה נכנסים. כל המיוקים על החוק. שני גולים נכנסים של אלבניה. זה יהיה מאוד יפה, אבל אם הם יוגרלו לבית וישחקו בברלין, ואז אלבן, אלבניה, ברלין. בעיקר לרופא של הנבחרת, זה יהיה יפה. כן, אז אלבניה שם. שאגב, אנחנו כבר עם שתי נבחרות מדרג שתיים, אני דיברתי על זה, אז כבר העלנו את רומניה, העלנו את אלבניה, <laughs> אז זה נראה לי, אני לא טועה, יש לנו כבר שתי, שני ראשי בתים בחלק הנמוך של, שתי, של שתי הדירוג. שתיים מדרג שתיים, כן. לא, שני ראשי בתים. <laughs> אני אומר, <laughs> שתי נבחרות שמדורגות בדרג שתיים על פי וופא. נכון, אז בואו נמשיך למקום החמישה. סקוטלנד. סקוטלנד, כן, שעלתה בלי ישראל. זה המיקום הכי טוב שלה, אבל אי פעם. מתחילת דירוג של עוצמה. כן, לגמרי. כי ממש זה ש... יותר היא מ... מבחר... מהמבחרות המשתפרות ביבשת. זה בדיוק העניין. אני חושב שבדרך כלל שסקוטלנד, אם היו מעפילים, היית מדרג אותם שם ממש לקראת הסוף, ואתה יודע, שעשו את שלהם בזה שהם העפילו. הם העפילו בצורה מאוד מרשימה, הם ניצחו את ספרד בתחילת במזמן הקמפיין. כבר מזמן הם העפילו. הם ניצחו את ספרד בתחילת הקמפיין, זה מה שנתן להם בעצם את הפור. אבל הם, הם בניגוד, דיברנו על סלובניה וסלובקיה, שהיו מבית חלש, לא באמת עשו את זה ב, בסטייל, עם נבחרת מאוד מגובשת. ש, <ש> ששחקנים שם, הם, הם מתעלים על הרמה שלהם ממה שבקבוצות בקבוצות. דוגמה הכי טובה זה מקטומינאי. זאת אומרת שביונייטד הוא מאוד מאוד בינוני ובנבחרת הוא פורח. כן, מקטומינאי, רוברטסון, מגין, יש להם גם כמה שחקני פרמייר ליג. אז אני חושב שזה מיקום ראוי לסקוטלנד. נכון, נקטוע מיני מזונות. וראינו ביורו הקודם, הם בעצם השאירו אותנו בחוץ, ניצחו אותנו בפנדלים אז, ולא עשו קמפיין יורו כל כך מוצלח. למרות התיקו מול אנגליה, בואו נראה מה הם יעשו הפעם, ובואו נגיע למקום הארבעה. שם שמתי את סרביה. ש... זה היית צריך לשים יותר גבוה, כדי ששוב נגיד שהיא תעוף בבתים. אגב, היא לא הייתה ביורו מאז שנת 2000. נכון. שהיא הייתה בכלל אז... הייתה סרבי במדרגו. אני חושב שאז היא הייתה יוגוסלביה. הייתה יוגוסלביה אז 2000. נכון, זה חלק של שיש נכון, זה פעם ראשונה שסרביה עולה כסרביה ליורו. היורו. במונדיאל, ראינו אותה, ליורו היא לא הצליחה לעלות. האכזבה הכי גדולה שלי מהמונדיאל האחרון, סרבי, זו באמת נבחרת עם כל כך הרבה כישרונות. בעיק יש לה שחקני התקפה מיטרוביץ'. אדירים, טאדיץ', קוסטיץ', המון שחקני התקפה נהדרים. אם היה אפשר, הם היו צריכים לשחק 2-0.8. 0 כן. <אז> אבל אי אפשר, והבעיה שלהם זה שהם משחקים עם שחקני הגנה שהם לא ברמה בכלל של שחקני התקפה. גם בשער, שם זה, זה לא רייקוביץ', זה עכשיו בדרך כלל משחק וניה מלינקוביץ' סביץ', שבכל משחק שווה איזה גול באשמתו. ו וזו הבעיה שלה, ולכן אני שם את המקום ה-14, כי מבחינה התקפית הם הרבה יותר גבוה, הם טופ 10, מבחינה הגנתית הם ממש בסוף. הכי קל מסוף. לבוא לומר שהם הסוס השחור, אבל כאילו הם יעופו, יעופו בבתים. ברמה, ברמה איכותית היא יכולה להגיע לרבע גמר. כן. ואצלם, הם בעצם עובדים בסגנון ההפוך ממה שאתה אומר, חייד לפי ישראל. אצלם הקמפיין החשוב זה המוקדמות מונדיאל, והיורו לרוב מריצים אותו, דרך. אבל הפעם אנחנו נראה, נזכה לראות אותם ביורו, ונזכה לראות אותם לפחות עד סוף יוני. לא, לא מב� מקום ה-13 דירגתי את אחת הנבחרות הכי מלהיבות בקמפיין הזה, זו הנבחרת אוסטריה, שאנחנו זוכרים אותה מהקמפיין הכותב נגד ישראל, שהם היו די מאפנים. כן. הם הביאו את ראל פרנקניק, והם משחקים אחלה כדורגל, הוא ממש המציא מחדש שם כמה שחקנים שבנבחרת נראים נהדר, באונגרטנר, סאביצר, גריליץ', פלוריאן גריליץ'. אתמול הם נתנו בראש לגרמניה. אתמול משחק הכנה נגד גרמניה, הם ניצחו 2 אפס, הם משחקים. העניין עם נבחרות, שהרבה פעמים בגלל שאין הרבה זמן להתאמן ביחד וככה הם מקבצים שחקנים מכל מיני מקומות, אז באמת הכדורגל הוא, הוא פחות טוב, וזה בדרך כלל הגדולה של מאמן נבחרת זה לבחור את השחקנים שנמצאים בפורמה, הרבה יכולת אישית ולקוות לטוב. אצל אוסטריה רואים ממש נבחרת מאומנת, עם דברים של רנגניק, שפחות הצליחו ביונייטד, אבל של הלחץ הגבוה, של שחקנים שיודעים בדיוק מה, מה מצפים מהם. היתרון שם שהרבה שחקנים משחקני בונדסליגה, שמגיעים מאותם ערכים בעצם שרנגניק היה אחד האנשים שהנחיל אותם לדור הזה של הכדורגל הגרמני. ובעצם המהפך שעברה גרמניה, המהפך ההוא של הריבוט הגרמני אחרי, אחרי 2002, אחרי הכישלונות שם, עכשיו... עכשיו גרמניה אה, כבר מוכנה למהפך הבא. אוסטריה עוברת את המהפך ההוא עכשיו עם האנשים שעשו את המהפך ההוא בגרמניה, שזה רעפני. זה קטע שיש את החיבור הזה בין גרמניה כן? לאוסטריה. פעם ראשונה ששמעתי שזה, שזה חיבור שהביאו משהו מאוסטריה לגרמניה, כן, פור, אה, עצם, עצם המחשבה שאנחנו רוצים שאוסטריה תצליח בגרמניה. יש מילה בגרמנית, בגרמנית, בגרמנית אפילו, ש... סיפוח. נשמע איזה שהוא חבלים, חבלים כל מיני. כן, משהו, אנש, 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 אנש. אה, כן, כן. ישר אחורי באוסטריה, מצליח כרגע. נכינים כיתות י"ב לבגבות פה. זה ירד להם אגב כרגע מה... ומצמצמים בשביל הקשה. אנחנו מקום 13? 12. 13 אפילו? לא, 12. לא, 12, יאללה. טורקיה. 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 טורקיה החליפה באמצע הקמפיין, החליפה מאמן. היה להם את שטפן קונץ, הגרמני. ההוא מהפנדל נגד אנגליה ב-96, אחרי שסאוטגלד תחמיץ. שגם זכה עם גרמניה ביורו הצעירות האחרון. נכון. והעניין היה, הוא היה המאמן של נבחרת גרמניה ביורו הצעירות, וזה היה נראה שההתאחדות הגרמנית בונה אותו להיות מאמן עתידי של הנבחרת. והם שלחו אותו לטורקיה. עשו איתו איזשהו קונס כזה. <laughs> שלחו אותו לגרמניה, לטורקיה, כדי... ל... להתגלח על הנבחרת שם, לאמן נבחרת בוגרת לא ולחזור... נכון, זה לא הטורקים מגיעים לגרמניה, לא הגרמניה, בדיוק, הם שחור אוקיי, עכשיו לשם. להתגלח או להוסיף דעה? להפך, להוסיף דעה. בטורקיה, יפה. ואז הטורקים, זה פחות התחבר, בהתחלה זה התחיל טוב, אז התחילו טוב את הקמפיין, ואז הוא היה כנראה ישיר מדי בשביל הטורקים, וביקר מדי את השחקנים שלו, היה שם איזה משחק הכנה, שיפן פירקה אותם באיזה משחק הכנה, והוא ביקר את השחקנים, ואז הוא פוטר. ומי שמונה במקומו הוא וינצ'נסו מונטלה. החלוץ האיטלקי האגדי, שאימן בשנים האחרונות בליגה הטורקית את הדנה דמירספור, מונה לנבחרת, והוא לקח אותם ל... מקום ראשון בבית לא קל. תגיד את זה שוב, כי לא בטוח ששמעו. למה לא לקח אותם? להדנה. להדנה? כי הוא אימן בהדנה? כן. זה הולך ביחד. אתה מבין? אני עשיתי פעם אחת. הוא עשיתי פעם אחת, המורה. לעדנה, כאילו? לעדנה, כן, הביא אותם להדנה. בסדר, יפה. שבע בהגשה אבל חשוב להגיד גם, בית... עלתה המקום ראשון, הבטיחה די מוקדם, מבית מאוד מאוד קשה. קרואטיה ווויז. גם ארמניה משתפרת, בבחירה ברמה של אפסי נקודות. וצריך לזכור, אז קונס שהיה מאמן, זה היה אמור לקחת את הנבחרת הטורקית כמאמן גרמני ליורו בגרמניה. טורקיה מגיעה ליורו בגרמניה, כשזה לחלוטין יהיו משחקי בית שם. היה לה השבוע משחק הכנה נגד גרמניה. בברלין, כשאתה רואה את היציעים, משחק בית של טורקיה. ואנחנו כואבים להגיד, יורו האחרון, אכזבה עצומה, נראה לי הנבחרת שהכי אכזבה הזו, שלושה הפסדים, הייתה נוראית. בוא נראה הפעם מה היא תצליח לעשות, היא תצליח להשתחל עד למקום ה-12, אתה עוקב, אתה עוקב. 12 היא הייתה? מה, מתוך ההתגיון? עכשיו, עכשיו, איזה מקום היינו? היינו מקום 12? כן, עכשיו עוד מעט. בוא נגיע כבר לטופ 10, יאללה. מקום כן, אז אחד עשרה אני שם את דנמרק, שביורו הקודם שמנו אותם בטופ 5, כן? ופה... הגיע גם לחצי גמר. היא מאוד מאוד מאכזבת, היא סובלת מבעיה של הרבה שחקנים שהתבגרו שאין להם תחליף. שמייקל, רואים ממש, הוא כבר, הוא, הוא לא שם, זה גול כל משחק, קספר שמייקל. אריקסן, אנחנו רואים ביונייטד מה הבעיה, עכשיו בשחקים האחרונים לא הוא ולא הוילון לא שיחקו כי הם היו פצועים. וחסרה להם המון יצירתיות ודנמרק. היא תמיד הייתה, בוא נגיד... הדרום האמריקאית של אירופה. כן, היא הייתה סוג של הולנד, של פעם, דנמרק 86' והלאה. תמיד נבחרת שחושבת התקפי, יצירתי, מאוד מאוד טכנית. ברגע שאריקסן התבגר, אין שם מישהו שבאמת מחליף אותו. משחקים באמצע עם הויביארג, נורגורד מברנדפורד ודילייני. שזה שלושה קשרים אחוריים מאוד מאוד עוצמתיים ופיזיים, אבל מאוד לא יצירתיים. אם זה לא בא להם מהאגפים, ובאגפים יש להם שחקנים טובים. זה מילא בצד אחד, ותגלית מגן שמאלי של לסטר, קריסטיאנסן. בסדר, מילא הוא, אבל מה עם הצד השני? מה עם קריסטיאנסן. אז דנמרק... אכזבה מאוד בקמפיין הזה, וגם נראית פחות חזק. וגם אנחנו לא סובלים אותו. נכון, הנפילה הגדולה, ודנמרק, כאילו באמת אמרנו שהיא... במקום העשירי. נכנסנו לטופ 10, קדימה. בטופ העשירי אני שם לכם את דנמרק של היורו האחרון מבחינת הציפייה. זו שאמורה להיות הכבשה השחורה, זו שאמורה להפתיע את כולם, זו שאמורה להגיע רחוק. ואתה יודע איך זה, כשכולם מצפים משלי להפתיע, אז השאלה אם זו הפתעה, לא השאלה אם זו הפתעה. יש לי אשתי הרגשת זאת הונגריה. בהחלט, הונגריה. היא נראתה נהדר, יש לה כוכב על אחד, והוא כבר כוכב על. דומיניק סובוסליי הוא ממש כוכב על בנבחרת. שיהיה בריא פוטפו, כי את היור הקודם הוא החמיץ. נכון, בדיוק. או שהוא יהיה פצוע מאוד. אז זו השאלה אם הוא באמת יהיה שם, כרגע זה כבר נראה נהדר. ראשונה בקלות, לפני סרביה ומונטנגר שחוץ מהמשחק האחד שסיימה ב-0-0 במונטנגרו, בכל המשחקים היא כבשה לפחות שני שערים. כלומר, במשחקים שניים ושלושה שערים, מאוד התקפית, מאוד מלהיבה. הונגריה זה פוטנציאל גדול להפתעה ביורק. זה הכב. גם מרגיש כאילו, זה, זה עדיין שם כזה מוזר, להגיד, אה, הונגריה, וזהו, זה כבר נהיית דיירת קבע, 2016 אפילו עברה את שלב הבתים, 2020 <תאז> הייתה בבית מוות, מוות, מוות עם ש... פורטוגל, פרחד וגרמניה, לא. וכמעט עלתה ממנו. כמעט עלתה? בסוף לא עלתה? <תאז'> לא, היא לא עלתה, היא שימה... היחידה שלא עלתה. היא שימה עם שתי נקודות, לא, אבל היא הייתה שם פעמיים, הובילה על גרמניה, והייתה ממש, היה שלבים ארוכים שבהם כמעט דמות יפה. בואו נגיע למקום התשיעי. קרואטיה, האחרונה להפיל, זה הנבחרת האחרונה שהפילה אתמול. אתה לא, הם מבוגרים בעוד שנתיים. הם, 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 הם קצת משעממים, צריך מש, להגיד. כן, אבל זה תמיד הם היו. מרגיש הם מאוד מאוד חזקים. נתת לה 4-5 מקומות דירוג על הישגי העבר. כן, נכון. אבל בסדר, זה אותם... הישגי העבר. זה לפני זו שנה הם היו בהחלטי גמר לא, וזה אותם שחקנים, וזה אותם שחקנים. נכון שהם קצת יותר מבוגרים, אבל אתה יודע, בהרבה לפחות אנחנו מדברים איזה התקפה אדירה יש להם. ואיזה אד אתה אבל אומר, איזה קישור אדיר יש להם, אבל זה הנבחרת הזו. הם יחזיקו כדור, והם יניעו כדור, והם יהרגו אותך בהנעת כדור שלהם, כי עדיין ישחקו שם מודריץ' וברוזוביץ' וקובצ'יץ', ואתה יודע מה זה שווה. ובסוף הם יגיעו לפנדלים, ולווקוביץ' יעצור איזה שלושה, והם יגיעו איכשהו, הם יגיעו לרבע או לחצי. ביורו אם היא דווקא פחות מצליחה, זאת אומרת, הישג השיא שלה היה רבע הגמר ב-2008, אז עם הדרמה הגדולה נגד טורקיה. ביורו שאלה למה גם קרואטיה גם סרביה לא מצליחות ביוב. זה נבחרת שחייבת לנו בעצם הכל. כי עצם זה שאנחנו המצאנו את הפנדלים, זה הביא אותה. זה הביא אותה. תחשוב על קרואטיה בלי פנדלים. לאן היא יכולה להגיע כבר? כלום. חצי גמר מונדיאל. ב-98'. בסדר, זה היה מזמן. מזמן המצאת את הפנדליף. לפני שנולדתי. כן, מקום שמיני. כן, תראה, נבחרת שכרגע אין לה באמת חלוץ, היא צריכה עוד למצוא אותו, שיש שם פוטנציאל שערוריית הימורים מטורפת במדינה ובליגה המקומית, שתלויה מאוד בשוער שלה, במגיעה כאלופת אירופה. אז אתה יודע, אתה אומר, איטליה, היא חייבת להיות ככה, כאחת המועמדות. איטליה מתחת לנבחרת שתשים מקום שביעי, זה מפתיע אותי. לא, אני לא, אני... כן איטליה, תשמע, זה מדהים, כאילו גם כבר ביורו 2021 לא היו לה שמות מפוצצים, אבל כן נראה שם לכידות, ובאמת נבחרת כמו שנבחרת, באמת זה אחת, אני לא אגיד סנסציה, כי בכל זאת זה איטליה, אבל זו אחת האיטליות הפחות מרשימות שזכו בתואר. לא סתם היא לא הפילה לשני מונדיאלים ברציפות, לא סתם היא הפילה עכשיו רק באמת... גם עם מזל, כאילו טעות שיפוט, אתה יודע, אני לא בטוח שלא היה פנדל לזכות אוקראינה במפגש האחרון, ממש בדקה האחרונה. הקטע זה שאי אפשר אף פעם למחוק את איטליה, אבל אם אתה מדבר על איכות, אז כן, מקום שמיני, תשיעי, זה בהחלט המקום הנכון עבור איטלקים. ממשיכה לתת לז'ורז'ין אליבות פנדלים, למרות שהוא מתעקש להמשיך את הקפיצות האלה ולהחמיץ. אבל זה איטליה, ולכן צריכים לזכור, הם בדרג הרביעי, כלומר בהכרח הם יהיו בבית שיהיה בו נבחרת בדרג אחד, נבחרת בדרג שלוש, לא. זה, זה יהיה... כן, יהיה אבל להם כמעט, מאוד אם קשה. נסתכל עכשיו על תמונת הדרגים, כאילו כמעט אין בית, בעיקר יורו, שיש בו מקום שלישי שעולה, שאתה, שיכול לעלות, שאתה אומר, אה, זהו, הלך עליה. יכול אה, להיות, לא. אבל בית של ספרד, דנמרק, הולנד ואיטליה. כן. ננסה? כן, ננסה, אני אחמם את הכדורים. אז זה המקום התשיעי שלנו? תשמעי, במקום השביעי. בשביעי אני לוקח נבחרת שקרובה לליבי, אני שם שם את הולנד. מה אתה אומר? כן? אני, אני מחכה מתי תגיד, אני לא רוצה לדעת, כן? אבל טוב, אתה, אני אוקיי. בסדר. מה, גילוי נאות, אתה רוצה? לא, לא, יש נבחרת שהיא גרועה והוא מעלה אותה בדירוג. עוד אוקיי. ועוד ועוד okay. ועוד. Um, הולנד היא בסדר, היא מאוד מאוד צעירה. היא מאוד פצועה גם כרגע. כלומר, זה, זה, הנבחרת שראינו במשחקים האחרונים, זאת לא הנבחרת שתהיה ביורו. פרנקי דיום, השחקן הכי חשוב של הנבחרת הזו, פצוע עכשיו, הוא אמור לחזור בימים הקרובים. ממפיס דה פאי אמור להוביל את ההתקפה. יש לה הגנה... אנחנו רגילים לדבר על הולנד, וזה בשנים האחרונות, ואנחנו מדברים על יותר זה שהיא הגנתית, אבל אה, הולנד זה תמיד נבחרת של חלוצים, של שחקני התקפה. הולנד במשחק אה, נגד, אה, במשחק לפני שלושה ימים, נגד אירלנד, היא עלתה כרגיל עם שלושה בלמים, שיחקו שם בלינד, וירג'ל ונייג ודה פריי, והמשיכה להעלות עם שלושה בלמים, למרות ששישה בלמים מהסגל פצועים. כלומר, יש לה תשעה בלמים שיכולים לשחק בנבחרת, שישה פצועים, שישה, כולם ראויים מאוד, מה זה, דליכט, ווונדבן ובוטמן, וטימבר, אמ... ברח לי, אקה, שחקן הרכב בטוח. אמרת בנדייק. לא, בנדייק שיחק, הוא מהברי. אז אלה הפצועים. וזה הולנד, ותשמעו, פעם אחרונה שהיה יורו על אדמת גרמניה, זה נגמר בזכייה. אז לא יש, את, עניין, יש את, את העניין הזה של הולנדים שבאים לשחק בגרמניה, יש לזה עוד איזה ערך מוסף. לא, אתה משלב את זה גם עם אה, מונדיאל לא, איכות, לא איכותי, אבל עם אה, הגעה למקום מרשים, והעובדה שבשלב המוקדמות, בסוף, היא ניצחה את כל המשחקים חוץ מצרפת, שזה, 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 שזה לגיטימי. קודם, לא שימה, אמרנו לא קודם על טורקיה, גם להולנד יהיו משחקים מאוד ביתיים בגרמניה. כי, קרוב, כי גם צריך לזכור, הטורנירים האחרונים לא היה קהל באמת. ובקטר או... הם לא נסעו לשם. וקהל הולנדי מלווה את הנבחרת, תמיד, היסטורית. I okay. can't... וזה קרוב, אתה נוסעים באוטו, מגיעים למשחק, חוזרים הביתה, אפילו לא צריך לבזבז כסף על מלון, שזה מאוד אהוב על יד הולנדים, שלא צריך לבזבז כסף. אז כן, אז זה ההולנדים. כן, זה הדרך החדש של הולנדים. הם לא קוראים להם קמצנים, אז הם חסכנים, קומפקטים. איך יש מקרייר קטן לכל אחד, כי בוקר. אין דבר קומפקטי בהולנדים, הם כולם מטר מטר, וזה, הם לא קומפקטים. אתה נראה הולנדי קצת, נמשיך הלאה, מעט, אנחנו נקבל, נשים פה את בלגיה במקום, במקום השישי, השישי בלגיה. את בלגיה. שעשתה קמפיין יפה מאוד, בלי הפסדים, עם מאמן חדש, אחרי הרבה שנים שרוברטו מרטינס, היא שינתה גישה, נכנסה דומניקו טדסקו, מאמן גרמני-איטלקי צעיר, שבא מהדור הזה של נגלזמן וה והחבר'ה האלה. השאלה העיקרית זה כמובן, מה יהיה עם דבריינה? האם הוא יוכל לשחק? איך הוא ישחק? נבחרת שהבלמים שלה תמיד היו מאוד מבוגרים. ועכשיו פשוט אין לה בלמים, היא עדיין משחקת עם ורטוגן ועוד... עכשיו החלוצים שלה מאוד... לוקאקו נהדר עדיין, ותראו, הגדולה של בלגיה עכשיו, זה שחקני הכנף שלה, זה דוקו בצד אחד, ובקיוקו שעושה עונה גדולה בפס ובצד השני, זה הכוח שלהם. הקישור, סימן שאלה, עוד פעם, כי זה מאוד תלוי בדבריינה. אבל דווקא אחרי כל הציפיות והכישלונות, פתאום הנבחרת הזאת, אולי היא יכולה היא מאמן חדש, כן לעשות מה שלא הצליחו לעשות עם... ונבחרת שדור הזהב שלה נגמר, היא, היא החליפה את דור הזהב קמפיין אחד מאוחר מדי, כי זה היה צריך כן. לקרות כבר בקטר, וזה רגע אמת, זה יכול לקרות, זה כמו שדיברנו על שוודיה ועם זלטן, שדווקא היה את הרגע הזה ש... שדווקא הוא לא היה בקמפיין, ואז היא יחסית הצליחה והתקדמה, ואומרים שהם יצאו מצילם, אז אולי... כל מיני טרוסרים ודוקו, יוכלו לצאת מה... מהצלע הדי גדול לאט לאחרונה של עדן עזר, נמוך אבל גדול, רחב היקפי. כן, לא היית צריך להסביר את הבדיחה, זה בסדר, הבנו. בסדר, מה לעשות, אנחנו פונים לכל סוגי הקהלים. חכמים ואני כאחד. במקום החמישי. לא חושב שאי פעם היה מצב בהיסטוריה של הכדורגל, בכלל, בכל ההיסטוריה, שיהיה טורניר גדול בגרמניה, והיא לא תהיה מועמדת לזכות בו, לא תהיה מדורגת ראשונה. אני אלך איתך יותר אחורה, אני לא זוכר. מה שנקרא, ספרי ההיסטוריה, לא זוכרים, מאז שגרמניה, כמערב גרמניה ב-54, כשהיא הגיעה כאנדרדוג מוחלט, שמגיעה לטורניר גדול, גרמניה כל כך חלשה. כן. זה עד כדי כך. אני הולך יותר מזה, אתה אמרת שהם כרגע מקום חמישי, אני חושב וגם אני מרגיש שגם שרון ככה, שהיא יותר מסתכלת על ההגרלה ומייחלת לבית נוח. עד כדי כך היא חוששת על... אני מסכים, אני מסכים, לא, לא. זה גרמניה גרמניה, אבל לדעתי... הולנד כן טובה יותר ממנה. יכול להיות, יכול להיות. עכשיו המשחקיה כן טובה יכול יותר להיות. ממנה. יכול להיות, לא, אני, לא, אני לא מתווכח עם זה. יכול להיות שהיא טובה ממנה. היא החליפה עכשיו מאמן? זה דירוג עוצמה, שיש פה, אתה יודע, עדיין נבחרת ביתית, ועדיין יש את ההיסטוריה, ועדיין, אתה יודע, יש פה שחקנים מאוד טובים. בבקשה, תמשיך. לא, אני אומר, היא חשוב. עכשיו, נגיד, במשחקי ההכנה האחרונים, הפסידה לשתי נבחרות דרג שתיים. כלומר, אתה מסתכל על דרג שתיים, אתה אומר, אוי, כנראה היא פחות טובה מלא, מלא מעט מהן. נאמר, החליף המאמן, נגלסמן כרגע, מאז שהוא התמנה ניצחון על הברית, תיקו עם מקסיקו, שני הפסדים, והמצב שם לא נראה יותר טוב. יש שם כישרונות, אבל יש שם גם כאילו כל כך הרבה תפקידים שאתה בא ומתקד ואומר, יש שם כישרונות, לא? יש שם הרבה בעיות מאוד עמוקות שבגרמניה לא יכולים לפתור אותן. כלומר, הרבה זמן דיברנו על הבעיה שלה... בגרמניה תמיד יש בעיות ש... עמוקות שהם לא צריכים לפתור שאין אותן. שאין חלוץ, ובאלפים. שאין חלוץ. עכשיו, נכון, יש את פול קרוג, אין לו מחליף, אבל יש אותו שהוא בסדר, ויש את המהירות נגיד של סנג, גנברי בצדדים. אבל הכישור האחורי איטי מאוד, כנראה שקימיך וגונדואן לא תעבור עוד מערך אחד אחורה עם ג'ונתן טאש, ששחק אתמול את לצד הומלס ורודיגר. זה הגנה שלא יכולה להחזיק. כבדה, וזה כבדה איטית. כבדה איטית, בדיוק. וזה לא יעבוד, זה לא עובד. לא, זה גם זכירית לא שאתה רואה שם, שי, אתה רואה שזה מתחיל לצוף משרה אתמול את המשחק ידידות מול אוסטריה. סנה, הורחק שם בכרטיס אדום של עצבים, נטו נטו של עצבים, כן. של תסכול. ממש, ממש, אני לא זוכר נבחרת גרמנית כל כך חלשה. לא חסרים וזה, זה... גם, גם, גם במונדיאל של 2002, שהגיעה לגמר והיא הייתה נבחרת אפורה, ויורו 2004, נכון, אבל, אבל עדיין היה שם היה בלק, דברים כאלה. היום אין לך, אני לא מרגיש שיש לך... יש שמות, שיובל. אבל יש שמות, שמות האבחון, כן, זה כן. לא, אין, אין, אין פה באמת משהו שמסתכל קדימה. החליפו מאמן, אז אתה אומר, אוקיי, מנסים לשנות איזושהי גישה. יותר מזה, לא רק חילופי המאמן, אחרי המונדיאל הכושל, הם גם עשו שינויים בצמרת של ההתאחדות, בהצבעת המקצועית, החזירו את רודי פלר לאיזשהו תפקיד שאמור אה, אה, להביא לחידוש ב, בכל הנבחרות ובכדורגל ובחד... בחד... שם. זה עוד מוקדם, עברה רק שנה. זה מה שקורה למי שמזגעים עם ישראל. ועדי גרמניה זו באמת פחת כדורגל, הגרמניה הכי חלשה שאני זוכר. כן, אבל מחבר את זה גם לתקופה האחרונה, במונדיאל הם עפו בבתים, ביורו הקודם הם עברו בנסת, הונגריה ועפו בשמינית, מונדיאל לפני זה הם עפו בבתים, זה רוח התקופה, עדיין אתה שם אותה במקום החמישי כי אתה מפחד מגרמנים, בסדר, זה לגיטימי שהולנדים יפחדו מגרמנים, מקום רביעי. ספרד. ספרד. עם uh, מאמן uh, דה לה פואנטס שהיה הרבה שנים בנבחרת הצעירה. יעקב כהן. כן, יעקב כהן, שגם, אתה יודע, מבחינת... Uh, אתה מסתכל על מאמנים קודמים בספרד, תמיד הייתה שם כריזמה מטורפת, ואתה יודע, מאמנים ש, uh, שברמתם שווים לשחקנים האדירים שעל הדשא. פה עדיין, uh, כמו שיש מאמן שאתה לא לגמרי סגור על המקום שלו בהיררכיה, זה מאוד מקביל למה שקורה בנבחרת. מה ההיררכיה שם? מי השחקנים המובילים שם? מי בתוך ה... בכל מערך הם השחקנים המובילים? בלמים? מורטה, לא משנה, מה מורטה? זה... מורטה, כן, וזו קצת תשובה. לא, אבל יש גם פציעות רציניות. פציעה קלישמות של גבי. גבי, זה משמעותי מאוד. אז יש שם הרבה כישרון, ואתה רואה גם שהם ממשיכים לקדם עוד הרבה שחקנים צעירים, למיניה ימל, שכבר הופך להיות חלק בלתי נפרד מהנבחרת הזו, ועוד שחקנים שמתקדמים בעיקר מברצלונה. נבחרת מאוד נחמדה ולא רעה, אבל, אבל אין לה את הרוע הזה מרגיש של ללכת עד הסוף ולזכות. אני מרגיש שאחרי שהיה קמפיינים שהיכולת שלהם והטקטיקה שלהם זה מה שהביא אותם למעלה, שבשנים האחרונות הטקטיקה שלהם והחוסר יכולת שלהם... ל... לוותר על הסגנון הזה של העוד פס ועוד פס, מוריד אותם למטה. נראה אם יצליחו לוותר על זה בגרמניה, מקום שלישי. הנבחרת המושלמת שניצחה את כל המשחקים שלה ביחידה. רק מקום שלישי? חשבתי שאתה יודע למעלה. לא, פורטוגל, אני שם אותה במקום השלישי. פורטוגל! עם רוברטו מרטינס על הקווים, אולי כל מה שהוא לא יצליח לעשות בבלגיה הוא יצליח לעשות שם. כמובן, עדיין, הכל סביב רונלדו, הוא תמיד מספק. כמה הוא כבש? כמה הוא כבש? לא יודע, נתן לי מספרים יפים. עשרה, אם אני לא טועה, בקמפיין הזה. מדהים, כאילו, יש לו עדיין רעב. השאלה הגדולה לגבי רונלדו, שאנחנו שואלים כבר כמה טורנירים, אבל האם הוא יצליח להשתלב בנבחרת פורטוגל ולא... לשלהב אחריו. הוא המנהיג, והוא דמות, והוא סוחף אחריו, ויש לו הרבה מאוד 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 צדדים חיוביים עדיין שהוא יכול לתת לשחקנים. השאלה אם הוא עצמו יפנים שהוא לא רונלדו של לפני חמש השנים, הוא עדיין הוא... רונלדו שיכול לכבוש, הוא זה... רונלדו אבל ש... שאמור להיות תחום לעניינים מקצועיים ספציפיים, זאת אומרת של, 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 של התנועה בתוך הרחבה, פחות להעמיס, וכן... לתת לנ... לשחקנים מאוד מוכשרים, כי באמת הכישרון בנבחרת פרוטוגל הוא עצום, כל, כל שם שתיתן, בהרכב כולם מכירים, הרבה גם בפרמרלין, לתת להם לפרוח. אבל זו שאלה רטורית, כי אתה יודע שהתשובה היא לא. אני לא, יודע, אני לא יודע, אני לא יודע, יכול להיות, יכול להיות שמה שהיה במונדיאל, אולי יגרום לו כן להבין. אולי, אולי הסיפור, הסיפור המטורף עם הספסול והכול, זה יגיד, רגע, אני, אני צריך טיפה לשנות פאזה. רונלדו עדיין היום, אה, והוא מוכיח את זה בנבחרת, יהיה אחד החלוצים המובילים ביורו הקרוב, עדיין, בגיל 39. אחת הביקורות הגדולות על רוברטו מרטינס בתקופה שלו בבלגיה, הייתה מצד לא מעט שחקנים, שהוא היה ממש אה, לא העז אה, להתמודד עם הכוכבים הכי גדולים. והיו שם הרבה... אדנזר, קווין דה בריינה. לוקאקו, וזה הביא ללא מעט מרמור מצד שחקנים אחרים שהם גם כוכבים גדולים, ורטונגן, אלדר וירלד, אם זה יהיה בפורטוגל, כי בפורטוגל גם לאורך השנים היה מאוד ברור לכולם, רונלדו זה המלך, אף אחד לא, לא, לא נוגע בו, אבל יש פה כזה דור מעולה של שחקנים שהם בעצמם כוכבי, כוכבי ענק, ש... אם רונלדו וההתנהלות שלו מול רוברטו מטינז, רוברטו אם הם הרגישו שזה עוצר את הנבחרת? זה כן יכול להביא לאיזשהו מרמור. וכמו שאתה אומר, יכול להיות שמה שהיה במונדיאל, עם החילוף, אם פה פתאום יהיה שני משחקים, רונלדו לא יהיה טוב, ובמשחק השלישי אה, רוברט, רוברטו מטינז יוריד אותו לספסל. אם זה התגובה התקבל, בדיוק, איך זה יתקבל. פעם זה קודם זה פגע בנבחרת. בדיוק. אז <עוד> מישהו יבקיע <לו> שלושה <עוד עוד> <שער, עוד> <חלק> גונצלו רמוש. רמוש, רמוש, סליחה, גונצלו רמוש. הוא לא ברמה של, אני חושב, כרגע להיות חלוץ פותח בנבחרת פורטוגל. זאת אומרת, רונלדו עדיין, הוא, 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 לא, הוא לא מרוויח את מקומו רק בגלל שהוא רונלדו. זאת אומרת, הוא עדיין חלוץ כן לפתוח בנבחרת פורטוגל. אבל זה לא רק הוא. נשארנו עם שתיים. במקום השני. קרב גדול. מצד אחד, קרב לא גדול. החולצה, כן. מצד שני, זאת שמגיע PAL... לה, ומה מנצח, במקום, במקום השני? במקום שני, החולצה. השני, החולצה. במקום <חול השני, החולצה. במקום הראשון, נכנסה כן, אנגליה, אנגליה, שיש לה בעיות. יש לה, נגיד, מבחינת סגל, אני חושב שהסגל של פורטוגל יותר שלם, יותר נותן פתרונות בכל עמדה. לאנגליה יש בעיה בעמדת המגן השמאלי, יש לה בעיה בעמדת הבלם. כל עוד מגווייר הוא כזה בנקר. אם אתה שוער, בכל העמדות חוץ מהמגן הימני, אוקיי. לא, הקישור והתקופה... לא, אני מדבר על ההגנה. כל ההגנה. כן, בהגנה יש לה בעיה. ועדיין זה מרגיש שהנפרדת הזו מוכנה. יש פה דור של שחקנים שמוכן, גמר, חצי גמר, כבר ראינו את הטורנירים האחרונים, הם שם. עכשיו, יש כוכב על אחד, הארי קיין, בעונת שיא. אולי זה גם, אתה יודע, גם אם הוא יגיע, אם הוא יגיע... כסוף סוף, כמישהו שזוכה בתואר, אתה יודע, ביירן, אליפות, ליגת אלופות, לא יודע מה שהוא ישיג. וישחרר טיפה, הוא יגיע גם למלך המונדיאלים, למשל עכשיו מונדיאל ב-2018, אבל יגיע גם, אגב, ביורו הקודם הוא, לא, הוא ב, רק יגיע בשלב הנוקאוט, אם אנחנו זוכרים, שזה מה שחשוב, אבל לקח לו זמן להיכנס. ארי קיין, בכושר הכי טוב שלו בקריירה, אז באמת, אה, היא, אתה יודע, היא פיבוריטית, אבל יש, יש, לה, יש, לה, יש לה חוסרים בולטים. יש לה בעיות, זה גם קצת מוזר. היא גם לא הגיעה שלב, החוסר הכי גדול שלה זה המאמן. יש את סאופקט ואנחנו עוד רגע נתייחס לא אליו, אלא אל המחליף שלו שזה אתה. זה, מה, גם מה, כדי שאנחנו לא פרמי רליג היום אז אפשר להתפרע? היום זה בלתי מוגבל, כמות הזמנים. משלמים פרשה. יש לנו אשכרה לנבחרת אנגליה את השחקן הכי טוב בספרד. יש לה את השחקן הכי טוב בגרמניה, ובאופן מבטיח אין לה את השחקנים הכי טובים באנגליה. לא, זה תמיד, כבר שנים. זה נוצר, זו סיטואציה כזאת, אז אמרנו, אוקיי, סאופגט אולי לא יודע, מי צריך להרכיב, מה צריך לעשות וזה. אמרנו, שרון, הבאנו לך שיעורי בית, ביקשנו ממך להרכיב את הנבחרת אנגליה שלך ביורו, אז מי ההרכב שלך? קודם כל, הייתי, ההרכב היה על ידי מאמן אחר. לא, הוא לא מאמן גרוע, אבל כן, אני כן הייתי רוצה לראות אותו יוצא קצת מהסכמה של המערך. אפילו אולי מנסה, בגדול, מנסה אולי אפילו שני חלוצים כזה, קיין וווטקינס למשל, אבל אני כן אלך לנסות לבנות את המערך יחד עם okay. סאודגייט של 4, 2, 3, 1. Okay, נתחיל אז, בשער. אז בשער, פיק פורד, קודם כל כי אין ברירה, זאת אומרת, האחרים שהיו לפני במונדיאל טובים, והרמסדל, האנדרסון וזה, הם לא משחקים, אז okay. אין פה ברירה. פופ אחלה, אבל אני, אני חושב שפיק פיק פורד ברמה הבינלאומית הוא לא חיסרון. הוא הוכיח את עצמו, אני לא זוכר איזו מפלה גדולה שלו, אחרי המון שנים של שוערים אנגלים שעושים טעויות ברגע, ברגעים הגדולים, הוא לא עשה, הניסיון בעמדת השוער מדבר, וגם המונדיאל היה בסדר גמור. אני חושב שגם, השחקנים, שגם, שגם הוא, השחקנים מאמינים בו. בדיוק. זה לא נראה שיש שם איזה חוסר אמון בין שחקנים שאתה יודע, משחקים בחוסר ביטחון כשפיקפורד שם מאחור. אז אני, אני בעדו, שיישאר. Okay. מגן ימני, אני שם שם את טריפייר. Okay. למרות הרצון של סאוטגריט עם ווקר, טריפייר, הוא חייב לשחק, בטח בגלל ה, באמת, ה, ה, היכולת ההתקפית שלו והמון. ווקר uh, זה פתרון טוב לאמבפה כזה, כשאתה צריך מישהו באמת עם uh, בדיוק, עם נכון. עם התמחות של מהירות נכון. ספציפית, אז במשחקים מאוד מאוד כן. uh, ספציפיים מול יריב uh, כזה כמו אמבפה, <ספק> אתה יכול ללכת עכשיו, עם ווקר. לא עכשיו, אני לא מוותר, עכשיו, במדעת המגן השמאלי יש בעיה, ואז אני, אני חושב שעם הניסיון שלו והתבונה שלו, ו... ווקר יכול לשחק בעמדת המגן השמאלי. יהיה לו קצת בעייתי להצטרף להתקפה, אבל הוא לא מצטרף גם יחסית הרבה התקפה גם בצד ימין. אז אני שם את ווקר בצד שמאל. אוקיי, בלמים. בלמים, אז מגווייר ולינדלוף וסטונס. מגווייר וסטונס, בתקווה שהוא יעברי. כן, עדיין מגווייר. אתה אומר, לא טומורי, לא גאי. לא, זה ממינגס, אם הוא יחזור ומהפציעה שלו. אולי מינגס, כן, אם הוא יהיה בריא ואתה תראה שהוא בליגה יחזור, אולי. אבל כרגע מגווייר, מגווייר גם טוב ביונייטד, זאת אומרת, טוב, באופן יחסי ליונייטד, הוא לא, טוב. הוא עושה אחרי להרכב בחודש נובמבר, וכרגע בנובמבר, אז מגווייר... נובמבר, אם מינג זה יהיה טוב באפריל, אז אני אדבר אחרת, אבל לא... כרגע... קטע מאוד מצחיק, שוב, מגווייר... ראיתי, מגוייר, ראיתי, מגווייר, כן. היה כן. <laughs> כן. <laughs> שם פנדל, אוקיי, עכשיו, מאחורה, אני שם, אני, אני לא יודע, אני כנראה הוא לא ישים, אני שם את טרנט אלכסנדר ארנולד, אני, באמת, זה, זה, זה... זה הברק שאתה רוצה לראות כאילו מנבחרת אנגליה שהוא חסר גם כשהם מצליחים, שפתאום איזה שחקן שנותן את המסירה הזו, ונכון, הוא לא טוב בהגנה, אבל הוא, הוא כן הצליח בעמדה הזו בליברפול, ניסו אותו גם עכשיו סאודגייט באנגליה, זה יכול להיות משהו המרתק, הטבע, קצת להדליק את הראש, לידו דקלן לדקלנרייך, שיעזור לו. עכשיו השלישייה, שככה תעטוף את קיין מקדימה, זה כמובן ג'וט בלינגהם, מצד ימין סאקה. ואני כרגע, שוב, בהנחה שיהיה בריא, שם את מדיסון. בצד שמאל, בואכה האמצע, קצת חילופי מקומות, והארי קיין מקדימה. זו כרגע... לא רשפורד, לא פודן. רשפורד, לא הבנתי. רשפורד, אתה תשים אותו, אתה בנבחרת שלך תשים אותו. לא, גרילי שהוא אמור להיות שם. אבל, תראה, מה שזה כן אומר, שיש סגל עמוק מאוד לאנגליה. זה העניין. והשאלה איך סאודגט ישתמש בו בטורניר. כי הוא לא ישתמש בו מספיק טוב, ואני חושב במונדיאל האחרון לא מספיק טוב. השינויים, כן שינויים, כן חילופים, יש לך, יהיה לך ספסל מטורף של אנגליה, פורדינג, גריליש, ראשפורד אמרת, סטרלינג לדעתי גם יחזור לסגל. הנדרסון בסגל שלך? הנדרסון בסגל לא. לא, אם הוא פרש לערב הסעודית, אז לא. לא, לא, אני לא שם אותו, אולי הוא ישים אותו, אני לא שם אותו, תלוי איך הוא נראה. אבל זה 11, הם 11 טובים, קצת יותר התקפי, והכול על סביב בלינגהם וקיין. ואיתם ננצח, אנגליה תצטרך לעקוף ביורו הזה ולעבור את המקום הראשון שלנו, שזה... שזה טופ שלוש, זה שלושת המקומות הראשונים. ההרכב הראשון של צרפת, ההרכב השני של צרפת וההרכב השלישי של צרפת. אז טוב, זה לא חוכמה קטנה מאוד למכור אותם שוב, אבל זה כאילו, אין ברירה, אין ברירה. אתה רוצה להתחכם, אתה רוצה לעשות להסביר למה אולי אנגליה או למה זה... זו נבחרת מושלמת, באמת מושלמת. גם עם מאמן של המון שנים, דידי אדשן, אז הנבחרת הזאת יודעת בדיוק איך לשחק, איך המאמן שלה רוצה, רוצה שהיא תשחק עם כוכב על, כמובן, אם בפה, שיש לו גם את המקום להיות הכוכב הזה בנבחרת הזו, שגם נראה הרבה יותר שמח אה, לשחק בנבחרת מאשר לשחק בפריס סן ג'רמן. אה, עם, אה, עם, אה, עם שחקנים שנהנים, אתה רואה, ז'ירו, זה הדור הזה, ז'ירו וגריזמן. אגב, 83 משחקים ברצף, אנטואן גריזמן בנבחרת, בלי להפסיד משחק, זה שיא עולמי כמובן, ממשיך לשחק בכל משחק, הוא אף פעם לא פצוע, אף פעם לא מושעה, ותוסיפו לזה בכל עמדה, באמת, שניים ושלושה שחקנים. צרפת רק יכולה להפסיד את זה. אבל זה שלה, והיא יכולה לאבד את זה. זה כאילו ז'ירו זה החלוץ יש את השיר של מופע הרנבות של... למרות שיש איזה שמונה שחקנים ראויים שיכולים להיות חלוקסים. אני לא יודע אם הוא הפותח, כי לפעמים זה קולו מוענים, לפעמים זה מרקוס טורם, זה עומק. זה שמה בלתי נגמר. זה באמת מהנבחרות המשובחות שהיו אי פעם. מבחינת עומק, לא הרכבת, מבחינת עומק, מהנבחרות הכי גדולות אי פעם, כרגע, כאילו בתולדות אירופה. להזכיר, ומופע הרנבות של דוקטור אגב, זה לנו מעגל, כי... זה דוקטור ה... קספר שמייקל. סוגר לנו מעגל, המקום הראשון שלך, נבחרת צרפת, הוא קרה ביורו הקודם, הוא למקום האחרון שלך, נבחרת צרפת. יפה, הצוראי, ש... אבל ש... בפנדלים, זה... בפנדלים. אה, אה, בפנדלים, היה משחק טוב, שלוש, שלוש. עם בפה, הלושה, ידענו שהיה... כולנו שהוא יחמיץ. היום, היום הגדול של היורו. טוב, אה, אז, אז זה המצב שלנו, אולי גם בהמשך, לקראת היורו, נעשה פודקאסט פינוף, אולי ננסה למכור את זה. רוצים, מה, פודקאסט או... כאילו רק ליורו? ליור? רק, רק לקראת היורו, וזה נעשה, כאן, באולפן, אנחנו נחליף את הזה, כל הגביעים, שזה, לפני סיום, אנחנו הבטחנו בכל זאת למאזינים, אז בואו נעבור גם מהר על הרגעים המשמעותיים במחזור הקרוב בפרימה כי יש מפגשים גדולים. מאנצר סיטי פוגש את ליברפול במשחק המרכזי, שבת שתיים ורבע. בליגה ליברפול לא ניצחה בעת 1 מאז 2015, מאנצר סיטי לא ניצחה שני משחקי ליגה רצופים את ליברפול מאז 1937. ארלינג הולנד בספק, השחקנים הדרום אמריקאים, נוני הספקי אתמול צוות, הם תמיד כאילו קצת מאחרים, לא בטוח פותחים במשחקים האלה של השבת בשתיים ורבע, ובכל זאת, עם כל הדברים האלה ביחד, שרון תחבית. ליברפול תפסיד וקלופ יגיד, לא, לא, ב-12 וחצי המשחק, זה, זה, זה מוקדם, לא, לא, אני רק ראשנתי. <laughs> וככה, <laughs> בערך זה... <laughs> אוקיי, אז אתה אומר שעשיתי מנצחת פעמיים, הראשונה מאז 1937, אתה תמיד נותן את התחזית המפתיעה <laughs> במקרים <laughs> האלה. כמות כזאת של דמעות ובכי. השופטים, השופטים, השעה, הם הרגו אותנו, לא יודעים למה. הלוואי ויהיה משחק גדול. צריך לראות כמובן שחקנים שחוזרים, ששיחקו בלילה. למה הם עושים את זה בשתיים וחצי? אני לא מבין. למה משחק מרכזי לא מבין את זה? באמת. באנגליה הם אוהבים את זה. באנגליה הם אוהבים את משחק מרכזי, זה עולם אחר. שלוש שלוש מטורף שלא נראה כמותו. שלוש שלוש זה נהיה כלום לעומתה לא ארבע ארבע. שלוש שלוש זה כאילו כמו אחת אפס אמרת. אתה משחרר את זה? אנחנו לא יודעים. אז מה אכפת לך? אנחנו נגלה. יום ראשון, המשחק המרכזי של יום ראשון טוטנאם נגד אסטון וילה, בזה נעשה משחק, רגע המבחן של שטיין, כי אנחנו כבר התחלנו להבין שטוטנאם כנראה לא תזכה באליפות, גם בגלל מצב הפציעות וגם בגלל שגילינו שזה טוטנאם, אז ביחד שילב את זה שהם לא שם, אבל הם נאבקים על טוב פור, והם נאבקים על טוב פור מול קבוצות כמו אסטון וילה. איפה הוא משחק? בטוטנאם? בטוטנאם, שזה הבעיה של אסטון ויל משחק ממש ראש בראש על טוב פור, הפעם אני הולך הפוך, תוצאה? אחת אחת. אסטון וילה מנצחת שם, אני חושב שטוטאם יהיה לה קשה מאוד עם כל הפציעות, השחקנים שחסרים. אסטון וילה מנצחת, ואתה אומר אחת-אחת. יש לנו עוד מפגשים גדולים, אברטון נגד מנצ'טר יונייטד, ועל אברטון בהורדת הנקודות אנחנו נתייחס בפרק הבא, בפוד שיהיה לנו ביום שני. יש לנו עוד מפגשים גדולים וגם אברטון מול מנצ'טר יונייטד? לא, עכשיו מנצ'טר יונייטד זה הקבוצה החמה, הכי הרבה נקודות אחרי מנצ'ס א-סיטי, זה קבוצת צמ משחק המבחן של אהרון רמסדל, ראיה לא יכול לשחק, הוא לא יכול לשחק, הוא בגלל שהוא מגיע מברנדפורד, רמסדל ישחק בהרכב, וזה הרגע שלו, אם אני, הוא רק מנסה, כל עזוב, הוא לא צריך לעשות, למסור, רק למסור, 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 כל הזמן, עם הרגל, עם הרגל, עם הרגל, בנימה אישית, אני חושב ששרון ואני, כבר אנחנו משדרים ביחד מעל עשור, ובאמת שידרנו לא מעט דברים כיפים. טופ חמש של המשחקים הכיפים ששידרנו. 2-0. זה היה ברנדפורד אסלם משחק פתיחה של העונה שעברה. של חזרה מהקורונה. כן. עם האוהד ביציע שהוא דומה שתי טיפות מים לזאביק זלצר, שבוכה שם... דומה ודומה. כי הוא היה בפעם הקודמת, לפני 74 שנה, שהם היו בליגה הראשונה. כולם שרים את היי ג'וד, זה היה באמת אחד הדרגים הגדולים, וברנדפורד ניצחה שם, זה היה באמת אחד המשחקים הכי מדהימים. משחק הפתיחה של העונה בליגה. מתישהו שיהיה לנו פרק שאנחנו לא נהיה שעה וארבע עשרה בתוכו, אנחנו נצטרך לדבר על זה, למה בסוף באנגליה יש בערך ארבע שירים שמתחלקים בין כל הקבוצות, אנחנו נצטרך להבין את ההסבר. ביטלס זה בביטלס, הפירוש הקצר. הסבר לדבר הזה, ולמה למה הם מספיק רוויזיט, למה הכל מי בביטלס, אבל זה בסדר. אז זה המשחקים המרכזיים, ואנחנו נסכם אותם במחזור ביום ש... בבקשה, כשנעשה את השיחה הזאת, באמת, אל תגיד את זה, כאילו, אל תשווה בין משהו לביטלס, בסדר? עקיצה, אנחנו ננסה אחר כך להבין משרון למה הוא בעצם בכלל הוא יותר טיפוסי על בלר. בסדר? למה הוא יותר... בסגנון הזה. פנטזי, ואנחנו... למחוק את האפליקציה, <laughs> לא לשחק את המשחק, <laughs> זה <laughs> המצב <laughs> שלי. לא לעשות שום דבר, אבל עכשיו <laughs> אנחנו בכל זאת, אנשים כבר מתחילים להבין, לחשוב מה לעשות. אמרנו להם, אל תעשו חילופים, תחכו לראות מה קורה בנבחרות, מי נפטר, מי חוזר, מי מגיע מדרום אמריקה, כדאי לשמוע במסיבות עיתונאים. אבל הבעיה פה כרגע זה לא רק החילופים, אלא זה המחזור, אחד מהראשונים העונה, שמאוד מאוד קשה לבחור את מי לקפטן. כשמשלבים את העובדה שמאנסר סיטי פוגשת את ליברפול, שזה משחק קשה, פלוס, אולנד, לא בטוח כשיר, אז אנחנו לא יודעים אם הוא יפתח, אז הקיפטון שלו קשה, לקפטן את סאלח מול סיטי בחוץ, קשה, טוטנה פוגשת את אסטון וילה, זה קלאש, אין הרבה אופציות. שרון, אז כרגע תן גם המלצה מה היית עושה וגם מה אתה עושה. שזה, אני תח... רציתי, תח... לא, אצלי אצל יש יחד, בעיות, אצלי לא. גם אהלן לא פצוע אולי, גם איתומה פצוע, גם בורן פצוע. אה... אם, אם, אם הוא היה בריא הייתי מקפטן את בוין, האמת, כי זה דיפרנט מאוד מאוד חזק. שיש לך את בוין או שהיית... כן, מגיעות? יש לי כרגע okay. אותו, אבל הוא כנראה לא משחק. Uh, עדיין במצבים כאלה, בגלל שזה בבית, אם, אם הייתי יודע שהוא בריא לגמרי, נגיד יש, אתה יודע, הדלפה, כזה משחק ראשון שהולנד פותח, אל, אל, אל תמהרו להסיר את, את הסרט הקפטן מהולנד, ההגנה של ליברפול בחוץ פחות טובה בטח מהבית, uh, כן סופגת. Uh, אז, אז כן, אני אלכו על ההימור הבטוח של הולנד, ואם לא, זה שחקן מהארסנל. זאת אומרת, כנראה זה סאקה כזה מול ברנדפורט, לא שברנדפורט חלשים, אבל זה הכי נוח. זה לא מחזור ש... אל, אל תפחדו שיהיה לכם 3-4 נקודות מהספסל, סליחה, מההגנה. זה לא מחזור, זה ככה יש בדרך כלל אסף, אגב, כל שבוע. לא מהגנה. כן, אני, אני, בגלל המצב הבאמת העגום שלי, העונה, שבאמת זו העונה הכי נוראית שהייתה, אז אני כבר מנסה לחשוב איפה אני יכול להשיג נקודות, להפסיד יותר. בפנטזי של הליגה העשירייה. בקיצור, איזה עם קריסטל פלאס אצל לוטון, אני משחק עם המחשבה לשים אותו קפטן, ואז בסוף לבחור בהולנד. לא, מה, כן? גם אתה הולנד? לא, איזה. איזה? זה הטיפ שלי. לא, בכלל להביא אותו, אגב, להביא אותו. אם יש לכם אפשרות, נגיד במקום בוהן. מבחינת טיפים? גם בוהן, גם אנטוניו נפצע בנבחרת. בוהן אמור לשחק חלוץ, כי הוא חלוץ. או קודוס, או קודוס יכול להיות לקיחה מעניינת. אבל בוהן, הוא לא ישחק? אני, ההתלבטות, אני אומר את האמת. אתמול היה דיווח שהוא ייעדר אפילו כמה משחקים, אבל בואו נחכה. קודו, אם באמת בוהן בחוץ, ובידיעה אנטוניו בטוח בחוץ. קודוס יכול להיות לקיחה מאוד מעניינת בווסטם. כשלה כמה הוא עולה? לא מספיק. לאייקסים שילמו 50 מיליון. זה כבר נהיה בעיה, כל השחקנים האלה חסרים. יש לי את וורד פראוס, פראוסר, ואין לו למי להגביה. זה סוצ'ק. זה נהיה בעייתי. זה שהוא גם קיבל תפרים, לא? כן, אבל סוצ'ק. עם תפרים זה רק... It makes him stronger. אז אחד אמר הולנד, אחד אומר הווה, אני כאילו יכול להמליץ על דברים, אבל אין לי אף שחקן ראוי, נראה לי שבאמת במקרה כזה, אנחנו נחזור ונגיד, סולנקי נגד שפל יונייטד, האמת, האמת, אם אתה גבר צריך אותו, אבל אין לי, אין לי אותו, אבל... המכה הזאת שיש לך את אלוורז, ווטקינס ובו אתה לא יכול להחליף אותם. אתה ממליץ כל פעם על הסולנק הזה ואין לך אותו. זה כמו הסרטונים האלה של כל אלה שעומדים שם, תקשיבו לי, תעשו מיליונים, כן, אם היית מקשיב לעצמך כנראה, לא היית עושה את הסרטון הזה. בדיוק. תסתכל עליי, אני אראה לך מישהו שכדאי להקשיב לו, אני אראה לך מישהו פה עם מיליונים. בסדר, אז יהיה לנו פנטזי במחזור הקרוב, יהיה לנו קבוצה, משחקים גדולים, סידי נגד ליברפול, ביום שני הנבחרות, עד מרס. תיזכר, תראה בהקלטות את הנבחרות, אין יותר נבחרות, אין יותר נבחרת ישראל, אפשר לחזור לפרק הבא, שמחים ומאושרים לפרק נוסף בשירות פוד מלכותו, תודה רבה שהייתם איתנו, יאללה ביי.